ברוכים הבאים לפודקאסט בצהוב שחור. פודקאסט בצהוב שחור, פרק 276, עונה שמינית. יש לנו גם לוגו חדש, מחודש, יותר נכון. ואנחנו באים עם כוחות ועם אנרגיות לעונה חדשה, מלאה בטוב אני מקווה. יחד עם זאת אני רוצה להציג פה רכש חדש. רכש מגיע אלינו מהטלוויזיה, גם גילוי נאות, מקליט פה פודקאסט. מוטי ארוש היקר. תודה, תודה. והשם ארוש זה צריך הסבר פה. אז בגילוי נאות אבא שלי זה שלום עליכם, מי שמכיר, דוד שלי זה מאיר ארוש, אז זה רגע גילוי נאות שחשוב להגיד. וכל מה שאני אומר פה, תדעו שזה על דעתי בלבד, ויש לי דעה, אל תדאגו. יש מצב שאתה מתרגש? אפשר תחול בטח, אחי. זה קניתי בחנות של ביתר. זה לא, אכל את ארוש, אם אפשר. את מאיר. כן. ארד, מה שלומך? וואלה, ברוך השם. הכל בסדר? מתרגש, כן, מתרגש לקראת בוקרשט. איך היה? אנחנו נוסעים ביחד. כן, איזה בעזרת כיף. השם, כן. איזה כיף. יהיה משלחת יפה של הנציגות יפה של הפודקאסט. כן. נעשה שם פרק גם. יאללה. כן. בר ניסים. מה נשמע? מה איתך אחי? נתגעגענו. וואלה התגעגענו. איך היה? חופש? קשה בלי ביתר. קשה מאוד, אבל היה לך מונדיאל. זה אותה משעמם. רמה. לפחות התוספת זמן במשחק נגד הפועל ובמונדיאל אותו דבר. אותה רמה. אפילו יותר. טוב, אז היום בפרק אנחנו נדבר קצת כמובן על סיכום המשחק מול הפועל. משחק האירופאיות, לא פחות ולא יותר. אנחנו ייקח זמן שנהיה אירופאים. הרכש שהגיע עד עתה, האם יש לנו משהו על הכוונת? והכנה כמובן ללרנקה, פלוס ידוע לנו אם נעלה. אם כשלרנקה תעלה, כן, היא כבר יודעת מי תפגוש, כן. זה אמה. נדבר גם על הטירוף של הקהל, סולדות מנויים, שזה בכלל משהו מדהים. מבחן לאלמוג כהן. ומילה על אברמוב, גם מילה על הילד שעזב אותנו ולא מוכן לשיר נגד ביתר. אז אוקיי, נתחיל קודם כל איך היה לכם בכלל התקופה הזאת בלי ביתר, ואיך אתם בציפיות שלכם מגיעים לעונה הזאת? תתחיל מוטי. שמע, ההפסקה הזאת אתה מרגיש שלקחו לך רגע משהו, נכון? חסר לך, אתה מגיע שבת, מה עושים? פותח את האפליקציה, אתה רואה את המשחק של ביתר הפועל, אתה היו 8:30 בעוד חודש. רשום לך אחי בקבוצות שאתה עוקב אחריהן, וגם הגענו, בסוף הייתה לנו עונה משוגעת שנה שעברה, והיה ממש כיף, ואני שמח שגם זה היה העונה הראשונה שהבן שלי חווה, בן 4, כאילו חווה את כל העונה, ואתה יודע, יכול לבוא 2 עונות קודם, וזה היה סיפור אחר לחלוטין. אתה יודע, ואני גר ביפו, אחי, ואסור לי שהוא יצא אוהד הפועל. גם הקטנה חטפה את הג'וק. כן, גם הקטנה בשנתה. היא קמה בבוקר, הולכת לספוטיפיי, מהירה אותי עם את לי כחלום. אבא, אבל אתה יודע, כי הבית היה בטירוף. אני אשתי אוהדת מכבי חיפה, הייתה איתנו ב-3-0 בטדי, אז היא אומרת לבן הקטן לריף, חיפה חושך, אז הוא אומר לה, אבל ביתר אור, תבין, יפה מאוד. אז ככה המשפחה חיה, אחי, התגעגע על הכדורגל. על הכיפק, ארד? וואלה, תחושת ריקנות כזאת, כאילו, אמנם היה את המונדיאל וזה, אבל זה לא באמת הרגיש זה. היה מאוד מאוד קשה, אבל אתה יודע, כל פעם ניזונת מאיזה כתבה, מאיזה רכש שפתאום מגיע, וזה מחזיר בך את ההתרגשות, ועכשיו שזהו, יש אירופה, כבר משחק האירופאיות שאומנם נגמר לא טוב, אבל האוויר חזר. בר, אתה מרגיש שאנחנו מוכנים ללרנקה? כן, מרגיש שכן. מוכנים, אבל יש עדיין כמה פציעות מעצבנות שאתה מחכה ליום המשחק כדי לראות איך השחקן ירגיש, אבל המערכת מוכנה, הקבוצה מוכנה, שמרנו על רוב השלד מהעונה הקודמת, השלד החשוב בעיקר,
איכשהו עברנו קיץ עם המון רעש, אבל הצלחנו להעביר אותו בשקט יחסית לביתר. כאילו אתה מרגיש שכבר עונה שנייה או שלישית ברציפות, המערכת עובדת. כן. וזה כל פעם מפתיע מחדש, ביתר והמערכת עובדת, ואתה כל רגע מחכה שמשהו, פתאום ייפול לזה משהו, פתאום, טוב הנה, זה יהרוס לנו, וזה עובד. צריכים לעבור כל מכשול. אני חושב שזו פעם ראשונה, אולי שנייה, שאתה רואה שמשחררים רק את מה שבאמת מיותר, ושומרים על כל מה שטוב. באמת, מבחינת הסגל, זה פעם ראשונה שאמרתי, וואלה, אותו אני לא, סבבה אם ישחררו אותו, וגם אותו, כאילו הכל היה כאילו מה שאני הייתי, אם זה היה תלוי בי, גם אני הייתי עושה את אותם שחרורים, שלא לדבר על הרכש, שבעיניי מעולה, ואנחנו נגיע לזה, אבל אני רוצה שכל אחד מכם, בהתאם לרכש שהגיע, ובהתאם למשחקי הכנה, יגיד מה לדעתו יהיה הצלחה, ומה לדעתו יהיה כישלון העונה. כבר הולכים כאילו לסוף העונה הקרובה. אתה מתחיל את העונה עכשיו. אוקיי. אולי יהיה לך עוד שחקן אחד רכש. זאת אומרת, אתה סגרת את התמונה. זה קשה, אבל לא ראית אפילו את המשחקים. אז עזוב את זה, הקבוצות האחרות עוד לא התחילו את הרכש. זה גם חשוב, יריבות. ועדיין. איך באר שבע תראה, בלי קנגורה, בלי קנגרו הולך, יישאר, כן. הלוואי. תשמע, בוויז'ן, אחרי העונה האחרונה... לא, עכשיו שאתה רואה את ביתר נערכת לעונה, אתה אומר, אנחנו מה? אליפות. כן, כאילו, לפחות נאבקת, כאילו, כמו שהעונה שעברה. לפחות. כאילו, זאת אומרת, אליפות... אני אנסה לסכם את זה בתחושה שלי, אם בדרך כלל בעונות בכללי ומשחקים בפרט, אתה מגיע ואתה מפחד, גם בחול, גם בארץ, העונה אני לא מפחד מאף אחד. יגיע באר שבע, יגיע מכבי, יגיעו חיפה, מי שתבוא תבוא. מוטי? אני חושב שאתם קצת מתעלמים מהסיכונים שקיימים בקבוצה, בסוף, גם ביום שבת, ביתר שיחקה לפרקים כדורגל מעולה. זה היה לחץ הגבוה, מה שאנחנו מכירים, ויש לזה גם, בעולם ההשקעות, בעולם שאני חי, יש לזה תוחלת גבוהה, אתה תביא הרבה צועה, כאילו, אז אתה מביא הרבה גולים. אבל גם נחשפת בחולשות שלך, בחולשות הכי גדולות שלך בעצם, שיש לך בעיות בהגנה, יש לך בעיות בשער, לא טיפלת בהם, ואם נרוץ לאליפות, יכול להיות שנהיה במקום 2-3, שוב, וגם אין לי תחזיות לדבר הזה, כי יכולה להתחבר לנו עונה בומבה, ויכול להיות לנו הרבה קשיים בדרך, וצריך רגע לתת גם לעונה להתחיל, אבל בסוף יש לנו בעיות שהם יקשו עלינו במרוץ האליפות, זה מה שאני אגיד, אתה יותר סקפטי. אני לא סקפטי, אני מטבעי אדם אופטימי, כן? כי בסוף ראינו שבאמת, כשביתר שיחקה כדורגל כיפי, באמת, מה היה אחרי הגול שהפועל נתנו, היה החמצות, ופשוט לא היו מספיק יעילים, וזה בסדר, זה תחילת העונה, אבל אני כאילו מרגיש שהתעלמו משתי בעיות מאוד מרכזיות שיש לנו, כי ברגע שיש לנו צמד בלמים שמשחק, כמו גדרני וקרבלי, אז אין בעיות, הכל טוב. אבל אתה יודע, השחקן לא יכול לשחק כל העונה, יש לו אדומים, יש צהובים, יש פציעות, יש... כמו עכשיו? בדיוק. ואני חושב שזה יקשה עלינו. שוב, אתה יודע, אתה רוצה לגמור מקום ראשון, לא שני. זו אולי הנקודה היחידה שבאמת לא חיזקו העונה. זה ועדיין חסר את הקשר, לפחות לפי דעתי, הקשר הפיזי הזה, השש, שבוא נגיד במאבקי ראש בראש עם הגדולות, באר שבע בעיקר, למרות שעכשיו לא יהיה להם את קנגווה כנראה, עדיין אתה צריך אותו. אני כן סומך על אלמוג שהביא פה את וורקו, שכנראה כן ייכנס לעניים של ירין, אבל עדיין הוא נראה יותר מסתמן כ8 מאשר 6, והינו, לא יודע, לבד ב6, זה קצת קשה. בעיקר נראה שהם יודעים לשחק ביחד טוב. בעיקר נראה, גם בו, שנוסף לך מימד נוסף בהתקפה, בדמות דניאל וורקו, שגם בועט, וגם עושה פעולות התקפיות, מצטרף מקו שני. אז זה בהחלט בעיניי, בלי לפגוע שדרוג על ירין. אני גם חושב. סגנון קצת שונה נראה לי, לפחות מהקצת שראיתי. בסוף יש לי 3 שחקנים, בקישור. כן. אוקיי? אז כשאני יש לי את שני השחקנים האלה, שזה או ירין ואינו, או אינו ולצורך העניין יונה או זיו בן שמעון ואינו, אני חושב שמכל מה שציינתי, אינו וורקו יכול לעבוד הכי טוב. צריך לתת לזה עוד זמן, אבל אני לא שולל בכלל, וורקו נראה באמת התגלית הבאה שלנו.
אני גם חושב שבשבת הוא נתן משחק מעולה, ראית אותו רץ, לוחץ, מחלץ כדורים, מוסר מהר מאוד, הוא עושה אחלה, הוא הרשים אותי מאוד ביום שבת. כשראיתי את לוקה משחק פעם או פעמיים, הבנתי שהוא מעל הליגה, אמרתי את זה פה, הנה אני אומר לכם את זה עכשיו, וורקו, באמת לא היה צריך הרבה בשביל להבין שזה פגיעה מטורפת של בית"ר. באמת, רק משהו חריג, הנה סוף העונה שנגיע לרוסט, רק משהו חריג, יגרום לי להתבדות בעניין הזה. אגב, זאת אחת הסיבות שכנראה, גם בגלל שיש לנו דן וגיל כהן, שמחפשים בלם זר, ואולי לא קשר אחורי. אבל ההפרש בין, אולי וורקו, אולי זה לא מספיק, כי אתה רוצה עוד קשר, ממש זר מה שנקרא, לבין החור הזה בהגנה של מה קורה כשאחד הבלמים שלנו לא פותח, זה עצום. כן, אבל אם וורקו נפצע או היא לא נפצע. אז יש לך אופציות. מוצ'ה. מוצ'ה, לא יודע, הוא יותר 8 בן אפילו שמעון. התקפי. עוד פעם, זה שחקנים שהם באופי מאוד התקפי, זה לא מישהו נכון, אבל יש לא לך אחורי. איזשהו פתרון. לא, גם גיל כהן אתה יכול להגיד זה פתרון, גם הוא פשוט תומר לא יוסף טוב. אולי יכול לשחק כמו דור מיכה. לא, לא פתרון. לא, יוספי לא. אולי. יוספי התקפי. תשמע, כמו מיכה, מיכה. אמרנו את זה גם על מיכה. תשמע, בסוף... כן, אבל זה לא אותו גיל, אתה אבל- דמיינת... לא אותו בדיוק. סגנון, זה לא אותו אתה סגנון. דמיינת את מיכה ככה מחלץ ומשחק 8? לא. בחיים לא. זאת אתה יודע, אומרת, אתה יודע מה, לא שולל כלום, כן. אבל בעיקרון זה לא הטייפ כאן. בסוף הקרב בקישור הוא ספציפית נגד באר שבע, שנכון זה קרב הכי חשוב כי הם היריבה שלך וזה 4 משחקים, אבל בשאר הזמן, ואנחנו רואים את זה נגיד כמו אתמול מול הפועל, כשאחד מהבלמים לא נמצאים, אתה כבר מגיע למצב שאתה יורד למקומות 3-6. אז נכון, אתה רוצה לנצח את באר שבע בקישור, ולשם אתה רוצה להביא את הזר שיגרום לך לנצח במאבקים, אבל ברגע שאתה עוד לא באזור שם, ואתה נלחם על מקומות 3-6, כי אין לך את הבלמים הנכונים, זה כבר, זה יותר דחוף לדעתי. יכול להיות, אני חושב שיתנו, הם עושים בצדק שהם נותנים לזה עוד קצת זמן, רוצים לראות באירופה איך זה מסתדר, ואז החליטו על הזר סופי. תשמע, בית"ר אבל רוצה לשחק, אתה יודע, אם אתה רוצה לשחק פעמיים בשבוע, כדורגל שאתה לוחץ בו, אתה חייב עומק יוצא דופן, וכאילו, אם לא תביא בלם וקשר, עכשיו אם אתה רוצה זרים, אם אתה רוצה זר, אז אתה צריך לשחרר מישהו אחר. שאגב, זו אולי הטעות הראשונה, זו הטעות הראשונה. או אזרחות לאנסה. כן, אבל כרגע אין. כן, אבל כרגע אין. כרגע אין. בגלל שלא קוראים לו ינקלה, קוראים לו ברק. זה הסיבה שאין. לא יודע, אני לא תשמע, אנחנו פה באיזשהו ברוך לא- בגלל כן. משחק של זרים, ובגלל הבחירות שעשינו שהחלטנו להשאיר את סילבה, שנדבר עליו, ושהבאנו את אנסה שהוא עדיין זר, אז הכנסנו את עצמנו למעין ברוך כזה שאין מושלם. אם תביא בלם, אז יכול להיות שקשר אחורי פיזי יהיה חסר לך, תביא קשר אחורי, יהיה חסר בלם תראה, מחליף. אבל זה תמיד, זה נקרא מודל השמיכה הקצרה, אתה מכיר את זה שאתה מתחסן, כן. נכון, אז יש לך אז רגליים פינה. או ראש, אז כן. זה תמיד, אבל פה אתה יכול גם במודל שמיכה קצרה להגיד, רגע, זה משהו שלא טוב לי מלכתחילה. כאילו, בואו רגע נודע על האמת, סילבה הוא לא כזה שוער טוב, כן? לא יודע מה עושה בבית"ר ירושלים, באמת, כאילו, אין לי שום דבר, לא מכיר אותו באופן אישי, הוא גם מאוד אוהב את ישראל וזה, והוא נראה אחלה גבר, אבל כשוער בסוף, הוא לא שוער טוב. הוא לא משדרג. הוא לא טוב. לא יודע מה זה לא טוב, הוא סביר כמו השוערים הישראלים האחרים שיש לך. היה לו תקופה גם שהוא היה מצוין, ואמרנו עליו נטול טעויות, זה מאוד דינמי פה בכדורגל, כן, זה מאוד דינמי. תשמע, רגע, שנייה. אתה רוצה לרוץ לאליפות, עזוב, אז אני אומר, הוא לא משדרג. הוא לא משדרג. שהשוער שלקח אליפות שנה האחרונה, זה אליאסי, ומרציאנו שהחליף אותו מרציאנו? בפוטו פיניש. אתה מבין? אז זה אומר שאתה יכול לקחת אליפות גם עם סילבה, בעיניי. לא, אבל זה זר שתופס לך מקום. בדיוק, זה העניין. אז אתה אומר, אליאסי או מרציאנו, אז תביא ליגה. ישראלי? כן, נכון, זה מה שאני אם אתה אומר אומר. שזה לא משנה, אז תשאיר לי את הזר פנוי. זה מה שאני אומר לך. נכון. כאילו, זה לא, תשמע, בוא נתן לך רגע. והמחליף שלו גם לא עילוי. הוא היה בסדר גמור במשחקים שלו לא, שעברה, אחלה, כן, כאילו. אבל לא משהו שאתה יכול לסמוך עליו. אבל הוא לא נופל ממנו, זה מה שאני אומר לך. כאילו, בסוף... אני לא יודע. אני חי בעולם של אלטרנטיבות בעולם שלי. לא, הבעיה של עוזר זה הנעת כדור, הם לא מצליחים כרגע, לא יודע אם לסמוך עליו, הם לא מצליחים לשחק הנעת כדור כשהוא בשער, זה הסיבה העיקרית של סילבה עדיין. אני חושב שגם זה חשוב מאוד לשיטת משחק. חד משמעית, אני לא אומר שלא, אגב, כל הדיבור על סילבה, אנחנו רואים אני את זה. חושב שזה התירוץ שאומרים לקהל. כל הדיבור על סילבה, סילבה יישאר פה עוד שנה לפחות, ממה שאני מעריך, מבין,
בשנה הבאה כן יחפשו להביא לו מחליף, אבל לשנה הזאת לא רצו להתעסק עם זה, היה להם דברים יותר דחופים. זהו, הם לא רצו לקחת סיכון לדעתי, הם אומרים כבר כאילו, הוא מכיר את הקבוצה, הוא מכיר את השיטת זה גם משחק, תלוי- יש לו ניסיון, בסדר, בוא נמשיך, הוא לא מעכב אותך. לפרק. רגע, זה לפעמים גם מעכב תלוי, אותו. לפעמים אז זה גם מבחינת תלוי, הצוות הם חושבים שזה כרגע יותר סיכון להחליף, לתת למישהו כמו עוזר לשחק, מאשר להשאיר את סילבה. זהו, זה לפעמים- אני אומר לך את הנקודת מבט של תשמע, איך שאני רואה את זה. לפעמים זה תלוי גם במה התחליף שיש לך. נכון. יכול להיות שחיפשו, אתה יודע, לא נדבר על זה, אבל יכול להיות שגם חיפשו, רצו, לא הכל הסתדר, בסוף יש לך גם הגבלת תקציב, לא, ברור. מנסים, תשמע, תמיד מנסים. שזה הכי יקרה קל יותר. לשבת פה במיקרופון ולהגיד מה XYZ, כי אתה לא תמיד חשוף לכל הבעיות, ואתה יודע, זה מזכיר לי כשהייתי מפקד בצבא, כשמישהו היה בא אליי בשיחת מחלקה, לא היה לי נייר טוב. בסדר, הכי קל להגיד את הדברים, נכון? אבל רגע, בואו ננתח בסוף את הדברים כמו שהם. סילבה, הוא לא משדרג אותך לאליפות, כמו שאתה רוצה להגיד, סבבה, אני אתן לך גם עוד נקודה. משהו שהפריע לי גם במשחק ביום שבת, ונראה לי אני מהיחידים שאולי שם לב לאירוע הזה, ושוב, זה הערכה שלי, וזה לכאורה, ולא באמת, כאילו, מהסיטואציה ככה אני מעריך. אני ראיתי את סילבה צועק על גיל כהן אחרי טעות שהוא עשה, בסדר? עכשיו, אחד, מה אתה צועק עליו ככה, מוריד לו את הביטחון, שגם ככה אין לו, וגם ככה אתה נראה רע בהגנה. וגם אתה בעצמך נראה רע, ואתה אשם במלא טעויות, אז מה אתה צועק עליו ככה? ומה שיותר הפריע לי, שההתנהגות הזאת זכתה למחיאות כפיים מאלמוג כהן, ואחרי זה... זה אתה אומר בוודאות? כי אני לא קלטתי. אני מקשר את... כן, זה אני ראיתי את הדבר הזה. עכשיו שוב, אתה יודע, אני מקשר את מה שראיתי באותן שניות מחובה. אולי הוא ניסה לעודד אותו. אולי, לא יודע, בגלל זה אני אומר ששוב, אני אומר את זה מנקודת המבט שלי, מאיך שאני ראיתי את זה, אני מתאר את זה, האם זה 100% נכון, אני אמרתי מלכתחילה שאני מסתייג, אבל רגע, מאיך שיש לי תחושה, ולפעמים יש לי תחושות טובות גם אגב מיד אחרי זה הוא החליף אותו בדקה 58 את גיל כהן עם אורי דהן, שזה שחקן שקיבל הודעת שחרור מהמועדון. אני אומר רגע, מה שאני רוצה להגיד בסוף, אלמוג כהן הולך להימדד בעיקר במנהיגות שלו, כי כדורגל הוא יודע, זה לא שרק ברק יצחקי עשה את זה שנה שעברה, כמו שאתה יודע, אנשים נוטים לחשוב. כדורגל הוא יודע, והמשחק לחץ הזה זה משחק מדהים, אני מת עליו, לפעמים הוא לא יעיל, אבל אתה רואה כדורגל מדהים, אבל אתה לא יכול, אתה בסוף נמדד כמנהיג, ואתה המנהיג של הקבוצה, ובאמת, באמת, אם ניקח אליפות או לא ניקח אליפות, זה יהיה באמת בעיקר תלוי באלמוג, ואיך הוא יחזיק את החדר הלבשה, איך הוא ילכד אותו, כמה הם ירוצו, לעלות כל משחק, ובמשחק לחץ אתה צריך לתת את החיים שלך, ולעלות כל משחק ככה מחדש, זה לא פשוט, ואני חושב שלא צריך לחזק התנהגויות כאלה, כמו שסילבה, בעיקר בגלל שהוא בעצמו חלש לפעמים, זה הסיבה. הרד, איך אתה מסכם את המשחק מול הפועל? אפשר להמשיך מבחינתי, כאילו. סתם, לא. איך אני מסכם? זה הזכיר קצת העונה שעברה, ספגנו גול מוקדם, כאילו, די מכלום, ופתאום התחלנו לשחק, שטפנו את המגרש, השווינו בצדק, יכלנו להשיג אפילו את היתרון יותר מוקדם. ראו עדיין שיש את החלודה של התחילת עונה, נגיד שחקן כמו אינו הרגיש לי מאוד כבד עם הכדור, כאילו אינו היה, מה שהיה טוב באינו, שבנגיעה אחת הוא משחק בנגיעה. במחצית הראשונה הוא היה צריך איזה 3-4 נגיעות כדי להשתחרר, חצית שנייה במיוחד בזכות וורקו שהיה נהדר, הוא עשה את הדברים יותר טוב, חבל על הספיגת גול, כי אתה אומר כבר זה אצלך, אתה כבר ב2-1, וזה עוד מול הפועל, כאילו, וזה, זה מאוד עצבן, אבל אתה יודע, אני... דקה 97 גם. כן, מכלום, כדור חופשי אפילו, פה אתה לא יכול להגיד תרגיל, כמו הגול הראשון שספגנו, פה זה היה הכי מקרי, נגיחה של הרחקה, לא הצלחנו, עוד פעם הגיע דאפה. עבירה של אורי דהן. נו. כן, אורי דהן, למרות שגם שם, אתה יודע מה, גם הקישור שלך כבר נתן לבוסקילה לעבור אותו די בקלות, דהן זה שקול, זה אתה יודע שהוא יעשה את זה. הוא היה צריך לנגוח את זה, היה כדור בגובה, תן לו קרדיט לבוסקילה, עשה שם מהלך יפה. עבר 3 שחקנים. תיתן 3 שחקנים בקלות. אבל צריך להגיד גם, לזכות השחקני בית"ר ירושלים, שהיה שם עומס במחנה אימון. והרעיון היה להביא אותם לא עם הלשון בחוץ לאירופה, שיגיעו עם יחסית כושר משחק טוב, ושזה לא יהיה כאילו, טוב, התחלנו את העונה, בגלל זה. לאירופאיות כאילו באיזשהו מקום זה היה, ראיתם, נתנו לכל שחקן שחק בערך מחצית, זה היה כזה. וגם שם היה קצב גבוה מאוד. כן. היה קצב מאוד גבוה, בגלל זה שם פה הרבה דברים טובים של בית"ר במשחק הזה. כן, אז גם הכושר, צריך להגיד, זה נראה טוב בעיניי. כן.
כן, זה אין ספק, אתה רואה שברגע שביתר התחילו ללחוץ, הם שטפו את המגרש בקצב, כאילו ממש כמו שצרפת עשתה במונדיאל הזה, כאילו אני ממש נהניתי בדקות האלה מביתר, היה לי כיף, וביתר לא הפסיקו להחמיץ גם, שזה גם צריך ממש לשים לב לזה, הניצול הזדמנויות שלנו חייב להיות מאוד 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 טוב. זה גם חלק מהכושר. נכון, חלק מהכושר משחק, לא מהכושר גופני. איך אתה מסכם את ההופעה של אצילי, שועה, של הכוכבים שלנו? שועה לא כל כך, לא הספיק לשחק יותר מדי דקות, כמה הוא שחק נראה לי 10 פלוס מינוס. אצילי היה ממש טוב, ראו שתוך רגע החליפו את המגן השמאלי שם, הפועל תל אביב. אתה רואה שאצילי בא כל תחילת שנה, הוא בא חם, הוא מוכן לאירופה. גם אותו החליפו בו במחצית, אגב. אבל הוא רוצה שחקן. לא רצו לקחת סיכון. הוא קיבל מכה. נכון. לא, אני סתם, איך מאמן עושה דבר כזה, להוציא את השחקן שהכנסת? אליניב ברדה? הוא התעצבן עליו. הוא גם צעיר. הוא התעצבן עליו על שתי דברים, על הצהוב שהוא קיבל, אפילו על 3 דברים, על הצהוב שהוא קיבל, על סגירה מאוחרת שהוא עשה והוציא שם לחוץ, ועל הגול. כן. על הדברים האלו הוא התעצבן? לא, אין בעיה להתעצבן, אבל אתה לא יכול להוציא ילד ככה, אתה אוהב אותו. זה סגנון מנהיגות, זה סגנון מנהיגות. אני לא מתחבר לזה. נכון, יש כל מיני סגנונות, ואתה יודע, יש דברים שאתה כמנהיג אומר, אלה, זה קו אדום, הוא מתאר לך פה 3 טעויות, בכמה דקות. זה עשה, זה קריירה, חביבי. זה בסדר, אבל יש משהו שאתה משדר גם לקבוצה, אם מישהו עושה חצאו, השם בגו, לא סוגר כמו שצריך, עושה את כל הטעות, אתה לא יכול להגיד, אוקיי, אני מתעלם מזה כי הוא צעיר. גם בשבילו, נראה לי סך הכל זה אירוע טוב בשבילו, כי אם הוא, אתה יודע, אם אליניב ברדה אחר כך הלך אליו, כן, אנחנו לא יודעים, לא מעניין. איך הוא סגר אליו? וחיבק אותו, ודיבר איתו, ועשה לו חניכה, אז אני אומר לך שהוא יצא מזה טוב. אם הוא לא, אתה יודע, אם הוא מתעלם ממנו וזה, אז השחקן זה גמור בבית. הוא העביר פה 2 מסרים, אחד לשחקן עצמו, ואחד גם להנהלה, וזה לא אני אומר, זה מספורט אחד, להנהלה שהוא רוצה מגן שמאלי, ובינתיים הם קצת התמהמהו עם זה. אגב, לדעתי הוא רוצה את גורפינקל, שאנחנו הולכים לשחק נגדו, אם אני לא טועה. אז הוא העביר מסר דרך השחקן בגביע הטוטו. אם הוא עשה דבר כזה, זה חמור מאוד. זה על חשבון השחקן וזה לא לעניין. 2 מסרים שאני קיבלתי מהאחים שלי לגבי המשחק, אחד זה שבכדורגל היינו טובים יותר, שזה מה שחשוב. ברור. 2, וזה בא מעידן ומושיק ביחד, שהם חושבים שאם ירדן כהן יאבד את הביטחון שלו, הוא לא יהיה מספיק טוב בשביל בית"ר ירושלים. ירדן כהן באמת היה במשחק לא טוב, אבל אני לא יודע אם זה קשור לביטחון או... לא, היה לו משחק... אתה חושב שזה יוביל לחוסר ביטחון? אם הוא ייגרר למקום של חוסר ביטחון, זה לא יהיה ברמה של... זה לא יהיה משהו שהוא מספיק לרמה של בית"ר, ואנחנו כביכול נקבל את ירדן כהן מכירים מכל השנים. אני לא מסכים, אבל אני רוצה לשמוע מה דעתכם. זה מה שקרה לגיל כהן. כן. שהגיע בתור הבטחה, והקפטן של נבחרת הנוער, וחצי גמר צעירה, וכל הדברים האלה, ואיבד את הביטחון, רואים עליו. מהבטחה שגם אז מכבי רצו אותו באיזה מיליון יורו. לא במונדיאליטו. הוא היה ביורו צעירה. לא זימנו אותו למונדיאליטו, כן. זה אתה רואה ממש חוסר ביטחון, כאילו לפעמים שחקן כזה, אפילו צריך לצאת אולי להשאלה, לעונה 2 או משהו, לצבור ביטחון ולחזור. אני אגב, אני במקום גיל כהן ואורידן, מזמן הייתי מחפש ללכת לקבוצות אחרות כדי גם לשחק, ליהנות מהכדורגל, באמת, ליהנות מהכדורגל. מה דעתכם על ירדן כהן? אני חושב שהוא היה דווקא סביר ביום שבת, הוא עשה את העבודה, הוא גם חילץ כדורים איפה שצריך. שוב, אנחנו רואים, לא, אפשר להגיד שצד אחד זה משחק תחילת עונה ואין מספיק כושר משחק, וכבר עכשיו, אתה יודע, חוץ מבעיות שאתה כבר מכיר אותן משנה שעברה, שאתה יכול להתבטא בהן, אז כאילו, לגבי ירדן כהן, אני חושב שסך כל המשחק סביר, טוב, חילץ כדור, היה לו בעיית כושר לדעתי, כושר גופני, הוא היה כזה קצת יותר עייף לקראת הסוף, אבל סך הכל, כאילו, המגנים היו על הכסף, גם אנטוי. צריך לקחת בחשבון שנגיד האנטוי עצמו החליפו אותו, כלומר רועי אלימלך החליף אותו, זה גם הכושר. ירדן כהן לא רק שלא... ממשיך את היכולת של סוף השנה. כן, הוא היה טוב. לא רק שלא הוחלף, הוא גם היה על סתיו טוריאל. זה לא שחקן קל בכלל. וראינו שכל פעם שנגיד גיל כהן בא לחסות עליו ולקחת את טוריאל במקומו, טוריאל עבר אותו כאילו כלום. מלא פעמים, אז צריך לקחת גם את זה בחשבון. יכול להיות שגם בגלל זה הוא לא עלה יותר מדי, כי הוא זוכר שסתיו טוריאל עליו. כמו שאתם אומרים, משחק פתיחת עונה. זהו, טקטית גם, רוב המשחק המגנים שלנו היו באותו קו עם הבלמים. כאילו לא ראיתי ממש את ההצטרפויות בדרך כלל, ניסינו לשחרר את הלחץ בהתחלה עם הקישור, ובמחצית הראשונה זה לא כל כך עבד, ואחרי זה ניסינו לתת יותר כאילו ארוך לכיוון הכנפיים.
אז לא יודע, אולי זו טקטיקה חדשה שגם אלמוג מנסה, היה קצת את זה גם בעונה שעברה בחלק מהמשחקים, בואו נראה, זה גם לדעתי חלק מהטקטיקה. עוד מילה על הפועל? על המשחק? וואלה, מאכזב. אני לא מצליח להבין, ויגידו התבחיינות, לא, הם ניצחו, זה לא אכפת לי, אבל אני לא מצליח להבין איך הגענו לזה שאתמול גמר גביע העולם, אם הפסקת שתייה היה 4 דקות תוספת זמן, אנחנו לא היה הפסקת שתייה, לא היה גול שנבדק, לא היה משהו, 8 דקות תוספת זמן, אני לא הצלחתי להבין על מה ולמה. עכשיו, סבבה, שמים את הגול והכל, עזוב את זה, גם שמו את הגול בדקה 96, מחדשים את המשחק, השופט שורק. לא הצלחתי להבין את זה. עכשיו, זה לא, אני לא בא אומר השופט לטובת הפועל. הוא הוסיף תוספת זמן על הבזבוז זמן של הפועל. כן, אני פשוט חושב שלא התגעגעתי לרמה של השיפוט בארץ. זה לא קשור נגד ביתר, לטובת ביתר, זה יכול לבוא לשתי הצדדים. זה אנדרסטייטמנט. אני חושב אני לא מבין, באמת, עכשיו, כאילו זה דיון, אפשר לפתוח דיון. במונדיאל יכולנו, הדבר שהכי בלט חוץ מכדורגל באמת ברמה גבוהה, זה שלא היו שריקות. והמשחק רץ. ולא על כל דבר שרוקים. עכשיו, יושב שניר לוי, הוא רואה את המונדיאל. הוא לא, מה, כאילו, הוא עייף? הוא רוצה לשרוק כי הוא עייף? אז זאת התשובה, שגם לשופטים אין עדיין כושר משחק. זה, כי אני לא רואה, אני אומר אולי, רגילים לזה כבר בארץ, שעל כל דבר נופלים, אז גם השחקנים מראש כאילו מחפשים את העבירות האלה. כאילו זה הזיה לראות את ההבדל. אי אפשר שעל כל נגיעה שורקים, זה בלתי נסבל לראות ככה. זה ההבדל בינינו לבין כאילו שיפוט בפרמייר ליג, שגם שם יש טעויות במקרים הכביכול גדולים, של טעויות משמעותיות, יש גם בישראל וגם באנגליה. ובאנגליה, בטאקלים הקטנים, במאבקים הפיזיים, שם נוטים לשחק. זה ההבדל. בגלל זה אותה אגב, השופטת, איך קוראים לה? ברמן. כן, היא דווקא נותנת יחסית לשחק. אני באופן כללי לא אוהב להתייחס לסוגיית השופטים, אנחנו היינו צריכים לשחק. בסוף זה רצף של משחק, אתה רוצה לראות כדורגל, אתה בא, אתה משלם כרטיס, ומרגיש לך שהשופט לוקח את ההצגה, באמת. אבל שוב, זה כאילו, זה דיון שאני שומע אותו מכל האנשים, מכל הקבוצות, זאת אומרת שזה... כשרואה את זה במונדיאל, אתה רואה את זה במונדיאל כל כך יפה, כל כך כיף, למה? זאת הרמה, זה השופט, זה מה... אתה צריך לנצח, קודם כל, את הפועל תל אביב, אתה חייב לנצח, גם אם זה משחק שקבעו אותו למשחק ראווה, למען לא יודע מה, כן? אתה מנצח כל משחק, תשמע, אני באתי עם הבן שלי, אני גר ביפו, אני אמרתי לכם את זה לפני, הוא גדל בסביבה של אוהדי הפועל תל אביב, אני לא יכול שנפסיד. עכשיו, ברור שאני לא יכול לנצח כל משחק, אבל המשחקים האלה, תשמע, אני מצפה במשחק הזה, זה, אגב, שים לב, זה שידור חוזר של הגול נגד באר שבע בטדי ב-1-1. עוד הפעם, כדור שמסתובב ברחבה, שאתה לא מטיס אותו ל1000 קיבינימט, שאתה לא מתאבד עליו, מייצר משהו, לא, אתה לא יכול להיות נאיבי, פעם אחת, בסדר, נגיד אז נגד באר שבע, הוא נתן לו מכה ברגל, כן שופט, לא שופט, כן, בסדר, אבל פעם שנייה שזה קורה לך בהפרש מאוד קצר אגב, זאת נאיביות, אתה לא יכול לרוץ ככה לאליפות, זה באמת, זה הדברים שאם נשפר אותם, אתה יודע, נביא את השחקנים הנכונים להגנה, ונשפר את הנאיביות הזאת, ונהיה, מה שנקרא קילרים עד הסוף, המכביזם הזה שהיה לנו ממנו שנה שעברה, אתה יודע, שהפכנו כל הזמן משחקים, אבל גם לשמור על התוצאה. אתה יודע מתי אני אשפוט את זה אפילו יותר? אם באירופה אנחנו נספוג גולים כאלה. שם אני כבר אגיד, בונה, לפני שנייה ספגנו, עזוב, בונה שעברה כבר היה פגרה, חודשיים עברנו, אבל אם עכשיו באירופה, ואחד הבעיות שם שאולי אנחנו הולכים להתקל איזה עניין הנייחים, אם פה אנחנו נספוג גול מכאלה טעויות, נגיד לך, לא לומדים. בוא, יש בעיה, צריך לטפל. זה קצת קשה לשפוט, כי בכללי בהרכב שלך וספציפית בהגנה, היה לך בלם חמישי, בלם רביעי, המגן הימני זה המגן המחליף שלך, אצילי לא היה, שואה לא היה, בגול שואה כן היה, אבל רוב ההרכב שלך, אני יכול להגיד רוב ההרכב, מי שיפתח באמת בהרכב, לא היה, אז זה קצת קשה לשפוט את זה, אני מבין את הבעיות, אני גם יודע ששמים על זה דגש בקבוצה, זה בעיקר, זה יותר פן מנטלי, כי זה תמיד מגיע בדקות האחרונות, או מול קבוצות ספציפיות, שאינו לא צריך להרחיק כדור מהלחץ. שמים על זה את הדגש, ובסוף קשה לשפוט את זה, כשזה מה שהייתה ההגנה שלך. ורגע שנייה, ואתה אומר, אמרתי עוד פעם, השופט זה לא בהכרח לצד שלנו, אבל בסוף קרבלי לא שיחק, זכר לאותה טעות במחזור האחרון נגד הפועל תל אביב. כלומר, הדברים האלה כן נגררים. נכון, אני מבין את זה. אז אתה אומר מצד אחד, אני לא מתייחס כי זה כאילו בסוף נוגע לכולם, מצד שני, אני לא יכול להתעלם מזה כשזה משפיע.
שוב, אני אומר, גם כשזה כביכול משפיע, זה נקרא משתנה אקסוגני, הוא חיצוני, אין לי עליו שליטה, אני לא יכול, אין לי באמת יכולת איך הוא ישפיע עליי, אז אני אומר, רגע, עזוב אותי, אני שופט, יש טעות מפה שונה. אני אומר, אבל מצד אחד אי אפשר להגיד ששמרנו על השלד ועל ה-DNA של הקבוצה, ואז מצד שני, שאנחנו רואים טעויות שה-DNA הוא עשה, שהן חוזרות להגיד, רגע, זה משחק ראשון, רגע, זה לא בדיוק ההרכב שהיה, בוא נחליט, אם שמרנו על הסגל ועל ה-DNA של הקבוצה ועל זה, אתה לא יכול לחזור על אותם טעות. אבל זה לא בהכרח אותה טעות. הגול נגד באר שבע והגול הזה הם לא דומים, הם לא כל כך דומים. יש להם אלמנטים דומים של דקות אחרונות, של להרחיק כדור, של לבוא ולהטיס דברים. לא, אבל זה כן, שונה. לא באותה סיטואציה. זה שונה, הסיטואציה מאוד שונה. זה לא תמיד יהיו אותם סיטואציה, אלה מאפיינים דומים, אתה מבין? לא, אבל זה שונה כדור שאתה לא הצלחת להרחיק והוא היה אצלך, לעומת כדור שעף עליך ברחבה והם יותר רצו ממך. כמה פעמים הכדור קפץ ברחבה לפני שהוא נכנס? איזה 3 פעמים. ולא הצלחת להרחיק אותה. נגד באר שבע, הכדור עף על גדרני, זה קצת שונה. אני מבין מה אתה אומר, אבל זה קצת שונה. בסדר, נגיד שגם גדרני בא להרחיק, הוא גם רואים שהוא בעט לו קצת ברגל, וזה כאילו, בסדר, עדיין, כאילו, אתה מצפה שזה יטוס, אבל פה 3 פעמים הכדור קפץ ברחבה לפני שהוא הגיע לחלוץ שלהם שנתן את הגול. אז אני אומר, אלה הדברים, שוב, זה השיפורים הקטנים שלוקחים אותך מטוב מאוד למצוין לאליפות. אגב, אם אתה חושב שעם גדרני וקרבלי בהגנה, הגול הזה היה קורה? לא, וגם אני לא חושב שגם הגול הראשון היה קורה. ברור, אבל זה אנחנו חוזרים לדיון הראשון של, הנה יש לנו חוסר בבלמים, למה אנחנו מתעלמים ממנו? אז צריך להביא בלם אגב, אם אני יכול להגיד מילה על הדבר הזה, אני יודע שכרגע הדבר הזה מוקפא, עד לפחות שלא ישחררו את הוורש, וכל הסיפור עם הוורש הוא קצת מורכב, אז אני לא בטוח כמה נראה את הבלם, לפחות לא לאירופה. יכול להיות שנראה אותו לליגה. מדברים על בלם יהודי. אנטול לא, הוא לא יגיע, תסתכל על השאיף רכישה שלו, ותבין שהוא לא מתאים לשיטה. עכשיו אוויר, כל עוד גדרני וקרבלי משחקים, לא פצועים, לא מורחקים, יש להם זמן אשראי, מה שנקרא, למצוא את השחקן הנכון. ברגע שאחד מהם ייפצע חלילה, או יקבל אדום, או צהובים, או לא יעמוד בעומס, לא יודע מה, אז אתה תראה את הדברים האלה, ואז אתה יודע, זה תופס אותך בדיוק במשחקים הכי מעצבנים, שאתה מקבל כזה, איזה קבוצה, כמו בני יהודה כזה, ולא דווקא הגדולות ששם אתה בא לידי ביטוי, ולא צריך מוטיבציה, אלא דווקא, אתה יודע, בקטנות, שאתה צריך אבל בסוף, גם במשחק מול באר שבע, כן ספגנו גול, גם שגדרני וגם שקרבלי היו, בסוף... אבל אתה זה באר שבע לפועל תל אביב. נכון, בדיוק, אנחנו לא משווים, כי זה סיטואציות שונות, ופה יש עייפות, ופה זה יותר לחץ, כי זה משחק על אליפות. אתה יודע, יש פה הרבה גורמים שקשה להשוות, אני עוד פעם לוקח הכל בערבון מוגבל, עצבני כי זה הפועל, אבל אני שוכח את זה, יש לי משחק באירופה שהוא יותר חשוב בסוף, צריך להגיד את זה, אמנם זה הפועל, אבל זה יותר חשוב, נכון. וצריך לחשוב על זה, וללמוד מהטעויות. אני מביא לך דוגמאות במשחקים, אבל זה דוגמאות שיש להם מה שנקרא חוט השני, מכנה משותף. אין בעיה, אורי דן, אנחנו יודעים שזה בעיה, גם אלה בגולים בדקה 90, זה כמו שנתת כאלה, גם קיבלת כאלה, רק יותר קל לזכור את הכיף, את ההצלחות, אין מה לעשות. אמרת שבין השורות, שאיך הגיוני ששחקן מקבל הודעת שחרור, ובסוף הוא בסגל. ממה שאני יודע, רק אמרו לו שהוא לא בתוכניות, זה לא אומר זה לא הודעת שחרור. לא, לא בדיוק שהוא לא בתוכניות, שהוא יקבל פחות דקות. לא אמרו לו, תלך, אל תלך, אמרו לו, אתה תקבל פחות, כמו שאמרו לדור מיכה. זה לא הודעת שחרור, אחי. אבל זה לא הודעת שחרור. אתה יודע איך אמריקאי... הודעת שחרור, שנייה, הודעת שחרור זה להוציא אותך איך זה נקרא פעם? מה שעשו למורוזוב. מנודים אולי, זה אולי, וגם זה לא. גם אנשים חזרו מהמנודים לצורך העניין להרכב. אתה יודע, כשאתה רוצה לקבוע עם אמריקאי פגישה, ולא נעים לו לדפדף אותך, אז הוא אומר לך, we do lunch sometimes, נעשה ארוחת צהריים מתישהו. אז גם פה, שאומרים לך, לא תקבל הרבה דקות, זה אומרים לך במילים אחרות, אין ספק. חפש את הדרך שלך החוצה. אבל זה לא הודעת שחרור. אבל אחי, אבל לא יכול להיות שלא מחזיק ממנו, ואז הוא משחק, כאילו זה... הוא שיחק מהסיבה הפשוטה שגיל כהן יש לו פציעה. אני חושב שהטעות של ביתר הייתה, זה להגיד, ידעו את כל הסיטואציה, וכמה ימים לפני אמרו לו את הדבר הזה. נכון. היו צריכים לחכות עם זה, לחכות לראות שמעריכים את החוזה לקרבלי וגדרני, כי שם הדברים קצת מסובכים. רק אחרי זה לבוא ולהגיד לשחקנים אחרים. הם מסובכים לעונה הבאה, העונה הזאת היא הכל טוב. לא בטוח. אז אני אגיד, קרבלי סגור, אין בעיה. ראיתי שקרבלי זה... כן, זה אין פערים, אבל גדרני, ובצדק, רוצה שישלמו לו
כמו לבחיר שחקנים. יותר אפילו. ההבדל הוא שלעומת קרוולי, הוא יסכים ל-350, 370, הוא יסכים. ההבדל העיקרי שלעומת קרוולי, לגדרני יש הצעות, והצעות גבוהות, והוא אומר לעצמו, אם יש לי עכשיו הצעות, ואני בגיל 30, זה הזמן שלי לעשות מה שתקרא את הכסף. הוא כן רוצה להישאר בביתר, אלמוג מאוד רוצה אותו, אברמוב מאוד מעריך אותו, אבל צריך גם לראות את זה. בגלל זה אברמוב אישית יושב איתו, הבנתי לנהל את המשא ומתן הזה, לא איתו עם הסוכן או whatever, אבל אני חושב שאין פה שאלה. אין פה שאלה. שאלה של תקציב, אין פה... לא, כשאתם עכשיו מסדרים לי את הטופ 3 בביתר ירושלים, הוא נכנס פה אצל כולכם. נכון. אוקיי, זה אומר שהוא לא צריך לקבל, כמה הוא מקבל עכשיו? כמה הוא מקבל עכשיו? 200,000, לא, 250? מבין 200 ל-250 זה בושה. נכון? כמה אתה יכול לקבל משחקן וכאילו במערוף? רגע, השאלה כמה הוא רוצה. בדיוק. עזוב כמה הוא רוצה. 400 גם מגיע. מה זה גם מגיע? 400 אבל... הוא יכול לקבל. אבל אברהם לא יכול. אז אל תחוג, תן לו כמו אצילי. אוקיי, סבבה. אתה יכול עם סעיפים כאלה ואחרים אבל ביתר לא הציעו כמו אצילי. כי ביתר זה משחק עכשיו של, אתה יודע, להוריד אותו והסוכן יעלה ולמצוא אותו, אתה יודע... אז אני אגיד לך מה, את הדעה שלי, את השקל וחצי שלי, של מה שאני חושב שיקרה, הוא קיבל את ההצעות, הוא קיבל אפילו מקבוצה בארץ, הצעה של כפול בשכר, וביתר קיבלה גם הצעה יפה. ביתר, עזוב, תגיד שמות, ביתר לא רוצה לשחרר אותו, עכשיו ביתר בסיטואציה, שמה שנקרא תפוח אדמה חם ולוהט, לדעתי ביתר צריכה למשוך טיפה את הזמן, קצת לעבור את השלב, הוא בינתיים כן רוצה לשחק, כן רוצה לחזור עם הפציעה שלו והכל, אמן. ולדעתי הדברים ייקח להם כמה שבועות, ואנחנו נשמע על זה לקראת, בוא נגיד, סוף הקיץ, ולא בהכרח עכשיו. אולי אם אלמוג ידחוף מולו, והשחקן יבוא וכן יתפשר בשכר הזה יקרה, אם לא, ייקח לזה קצת זמן. תשמע, כמה אתה חושב שהוא יתפשר בשכר? עכשיו אם הפערים יהיו 50,000 יורו, יתפשר, אבל תלוי אם איך אתה הפערים יהיו מפצה אותו 100,000 בבונוסים. יורו וצפונה, זהו, מדבר באופן כללי בהפרשים רגע. בהפרשים הוא לא יתפשר. מדובר פה על 100,000 יורו. אני גם מבין אותו. אגב, למה שהוא יתפשר? ובית, אני מבין את אברמוב, כי בסוף אם אומרים, זה המסגרת התקציבית שלנו, ומקסימום נחוג ככה, אי אפשר עכשיו על כל אחד שיבוא, אוקיי, נחוג כי הוא הכי טוב, זה לא עובד ככה. כי אם אנחנו רוצים שיהיה לנו פה מכונה שרצה שנים קדימה, עם 20,000 מנויים, כמו שקרה עכשיו, אז צריך להיצמד לדרך מסוימת. כולם מודעים לסיטואציה, זה הכל בסוף משחק של משא ומתן, על שכר, על בונוסים, על אורך החוזה, בסוף הוא בגיל מבוגר, וגם על סעיף שחרור. נכון, בסדר, לגיטימי. בגלל זה גם אני חושב שזה ייפטר, כי כל הצדדים כן רוצים שזה יקרה, משא ומתן, אנשי עסקים. הכותרות האלה, שמענו אותו גם יצחק, כל הצדדים שרוצים שיקרה בסוף, אני מסכים איתך, זה עניין של משא ומתן. היה קצת הבדלים. כן, אבל בסוף, אתה יודע, במשא ומתן יש מה שנקרא עיקרון העוגן, שזה צד אחד בא, זורק את המספר שהוא רוצה, ואז יש את הזופה, הזון ופסה בלגריה, המרחב אפשרויות סביב המשא ומתן הזה. עכשיו, אם המרווחים הם סבבה, נעים על אותו דבר, על הפרש של 50,000 יורו לפה לשם, זה ייסגר. אבל אם ההפרשים הם מעל, זה לא ייסגר, כי אני יכול להבין את השחקן, ואני גם יכול להבין את הצד השני, זה בסדר. לא, אז זה הסיפור, הפחד העיקרי, כמו שאתה אומר, הפחד העיקרי שעד שזה לא סגור, זה לא סגור. אתה לא יודע איזה הצעה תגיע, ופתאום תראה עכשיו מה קורה עם קנגאווה. פתאום מגיעה הצעה, שוואלה, גם אתה וגם השחקן לא תוכלו להגיד לא, לא. טוב, אנחנו נסכם שנייה את החלון שהיה עד עכשיו, ואתם תיתנו ציון, אוקיי? אז הגיעו, נבוא שדו, ממכבי בני ריינה, שדו, שון וייצמן, יוג'ין אנסה, תומר יוספי, נועה מוצ'ה ודניאל וורקו. חזרו מהשאלה ליאל דרי, אילי חג'אג', רביד אברג'יל ונדב מרקוביץ'. ועזבו דור מיכה, גרגורי מורוזוב, דור חוגי, ירין לוי וגונזלס, שבפועל אני חושב רק ירין לוי גרם לנו אז אני אתחיל דווקא, אני רוצה מה הציון שאתה נותן מ-1 עד 10 לחלון? אז עד עכשיו. מבחינתי כרגע אני נותן לו 8, 8.5 אפילו. אני רוצה רק נקודה קטנה על אלה שעזבו, וראינו את זה גם שנה שעברה. זה בעיקר קורה, נגיד היה רעש סביב דור מיכה, ואז היה מול סורו. בסוף אתה רואה שכששחקן עוזב, אתה רואה מי האלה שרוצות אותו, ואתה מבין האם הוא היה ברמה או לא. כלומר, לסורו בזמנו, שכמה אמרו שהוא מעל הליגה והכל, כשהוא עזב, לא היה לו הצעות לא מחיפה ולא ממכבי, ולא הפועל שאמרו שממש רוצה אותו. אז אני חושב שהתהליך שעשו, שחררו שחקנים והביאו שחקנים בערך באותו תקציב, אז אני נותן לזה 8.5, כי השדרוג שעשו לסגל, ונגיד שון וייסמן זה להרכב,
וורקו זה להרכב, אני חושב שעשו פה שדרוג בול איפה שהיה צריך, בול איפה שהנקודות שלנו. אגב, אם אני מסתכל על מספרים, אני כן רואה פה שחקנים שיכולים לתת מספרים, לעומת שנה שעברה שחקנים שלא נתנו לי מספרים, אם זה יגן לוי, אם זה דור מיכה שלא נתן לי את המספרים, גונזלס שבקושי נתן את המספרים. חוגי סבבה, אבל בא לך וייסמן, בא לך אנסה, בא לך יוספי. בוא נגיד בכל עמדה השתדרגנו. כל עמדה ששחקן עזב, שחקן יותר טוב הגיע. זה השאיפה תמיד של אלמוג, שיהיה לך שתי שחקנים כמעט על כל עמדה, שהם יעבו איזושהי תחרות, אמנם להצילי כאילו אין מחליף והספסל, אבל כשאתה מחליף אותו אתה לא רוצה לרדת ברמה כל כך גדולה. יש לו, יוספי. אז אם הבאת עכשיו את יוספי, אתה לא נופל, נכון? יפה, מה אתה חושב? ארוש. אני חושב תראה, שון וייסמן זו חידה, כי בסוף הוא הלך הרבה זמן. באמת זו חידה? כן, צריך לראות, אחי, הוא שם 9 גולים לדעתי שנה שעברה, או משהו כזה, זה לא כזה הרבה, אני מאוד מקווה שיהיה לו בהצלחה, הוא גם שם גול, גם, אתה יודע למה אני חושב שזו חידה? תסתכל על ההתנהלות של השחקן אחרי הגול שלו בפנדל, הוא עלה עד היציאה למעלה, תבין כמה זה, כאילו, הוא ישב עליו, והוא רוצה להוכיח, והוא אחרי תקופה הכי מאתגרת, בחול, ושוב, אתה יודע, הוא אמר, אני חזרתי לעיר הבירה, זה הבחירה שלי, הלב שלי, כאילו, אתה רואה שזה ישב עליו. מעורב פה רגש. כן, מאוד, הוא רץ, תשמע, היה שלב, חשבתי נתן גול של אליפות, כאילו. כן, היה שלב שחשבתי שהשופט מתחיל את המשחק והוא בחוץ, כאילו, אז אני חושב שהוא יצטרך להוכיח, וזה כאילו, וזה גם יכול לשבת עליו, הקוף הזה. אתה יודע, הלחץ פתאום, זה טוב שהוא שם את הגול מהפנדל והכניסו אותו והכניסו לו את הביטחון, אבל בוא נראה שתתחיל הליגה, מחזור ראשון אנחנו פוגשים עוד הפעם את וכשאתה מסתכל על כל הפעילות בחלון, וכשאתה רואה גם את עמדת השוער והבלמים. אני חושב רגע שגם יוג'ין אנסה שם משחק טוב וזה אחלה רכש, וגם וורקו זה אחלה רכש, בחורה מרשימה בשבת, באמת אני מאוד התרשמתי. צריך גם להתייחס לזה שהשאירו בינתיים את השחקנים, זה גם חלק מהרכש. השאירו את הטלקי. נכון. תשמע, וגם בסוף בואו נלך רגע לחלון העברות בינואר, שהבאת את אינו ואנטוי, בדיוק, זה כבר מאז זה התחיל. אני חושב ששוב, דיברנו על זה, אין צריכים להחליף שוער, לחזק את הבלמים, אבל זה כרגע מה שרץ, אז נעשה את זה. אני חושב שגם תומר יוספי. ציון? אני סך הכל אומר 8-9, אני חושב ששמרנו על תלכיד, אני חושב שהבאנו חיזוקים טובים, אני חושב שאנחנו, בשביל לעלות את השלב של להגיד, אנחנו רצים לאליפות, וזה, אז זה עוד בלם, עוד קשר, ושוער, חברים, אין מה לעשות. ארד? אגב, וייסמן יכול להיות חידה גם, כי את הפריצה שלו הוא לא עשה בארץ, שזה מצחיק. כאילו את הפריצה שלו הוא עשה באוסטריה, ובארץ הוא לא הרשים מי יודע מה. אני חושב שהחלון הזה בעיקר הראה שיש בעיה פה להביא זרים. זה לא רק אנחנו, גם רואים אצל הפועל תל אביב, מתקשים להביא זרים, ובגלל זה הלכנו על משחק של ישראלים פה, ואני חושב שעשינו רכש מאוד מרשים. הבאנו 2 ליגיונרים, זה לא עניין של מה בכך, ועוד צעירים מוכשרים כמו וורקו ומוצ'ה. כן, אני חושב שעוד במשחק הזרים פה גם בא לרעתנו עם השערה של סילבה, שאני אישית, אם הייתי יכול ללכת על מישהו כמו גלאזר, ולפנות מקום לזר הייתי עושה, ואז זה לא היה בתקציב שלנו. כן, זה לא היה בתקציב, גם אפילו שער, לא יודע, כמו טננבאום כזה, שיש לו קצת גם ניסיון, שחק במכבי תל אביב, גם יכול להיות מעניין, ומפנל פתאום גם בלם זר וגם קשר אחורי זר, אבל בסך הכל אני מסכים עם הציון 8, 9, 8.5, כאילו. אגב, אני קצת מרגיש פספוס על גלאזר מצד אחד, מצד שני, להבנתי, אם הוא היה מגיע, יש מצב גדול שווייסמן לא היה מגיע. לא, אין קשר. בעיקר בגלל הכסף. ואני רוצה לתת עוד רכש אחד שאני מתרגש ממנו, וזה כמובן בורחיאן. אני חושב שזה באמת רכש טוב, אם מסתכלים על העתיד ומנסים לבנות פה מערכת, שיהיו כמה שיותר אנשים שיסתכלו באימון, ומנסים לבנות גם אולי מאמן הבא. זהות גם. זהות, מאוד אוהב, מאוד מרגש. אחלה, אין ספק שהוא מביא ערך מוסף לבית וגן, אחלה בורחיאן. כן. אני אגיד איזה קטנה לגבי שון וייסמן, למה אני חושב שזו לא חידה. עזוב שכל שחקן זה חידה, כן? כן. כל שחקן שלובש מדים חדשים זה חידה, אבל אני מאוד מאמין, בעיקר בגלל העבודה שהוא עושה על הדשא. נכון. חשבתי
שהוא יבוא באיזשהו מקום, חבר'ה, אני הייתי ברמה כזאת, ועכשיו בוא נראה איך הרמה, וקצת אופים כשאתה רואה שבקישור אין לך את מה שאתה רגיל אליו, ושאתה רואה את הבלמים עושים שטויות וזה, ולפעמים שחקנים מגיעים מעמדה כזאת, והם כאילו, מה אני עושה פה? לא, הפוך. הפוך, הוא משקיע, ודווקא הגול שהוא נתן, והשמחה שלו עוד יותר גרמה לי להבין שמדובר פה ברכש שהוא טוב. אני, בגדול, עוד לפני ששון וייסמן הצטרף, חייב להגיד שאני לא חושב שהוא כזה חלוץ גדול. לא יודע, יש חלוצים שאתם מחזיקים מהם, ויש חלוצים שפחות, נכון? אני אגיד לך מה, אין לו איזה מאפיין של המשחק, שאתה אומר שפה הוא חריג. כן. מהירות, כן. פיזיות, כן. דריבל, אין לו. הוא כאילו מאוד כזה סביר בכל הזה, אבל... הוא טוב בהכל. כן, אבל לא מצוין בשום דבר. אבל הוא חלוץ עיסוק, חלוץ בסוף. ייתן את הגול באופי. אז מה אתה צריך ממנו בסופו של יום? אתה צריך ממנו שהוא ישים משחק לחץ גבוה, כמה שיותר, שיעבוד כמו מוזי. זה מה שמעניין אותי. שיעבוד כמו מוזי. שוב, אם אנחנו משחקים, זה הכדורגל שבחרנו שאנחנו משחקים, אני לא מחפש את הגולרים האלה. אני רוצה כאלה שיעשו כל הזמן לחץ למעלה. הגול יגיע. לא, הוא גם אמור להביא את הגולים. הוא גם יביא, בדיוק. הוא מספיק כדי להביא את הגולים. עכשיו, זה מבחינתי יחידה. אגב, כי בשבת הוא שיחק, אבל שוב, גם פה, נכון, פה קשה לי להגיד מה יהיה, בגלל זה חידה, אבל אם הוא יהיה יעיל, ירוץ, כמו שהוא רץ ליציאה, בגישה הזאת, אין ספק שהוא יצליח. בדיוק. אין ספק, ובית"ר, גם האוהדים, כשרואים שהשחקן משקיע ומזיע ונותן את הדם, הם מעיפים אותם. יש קרדיט. יש קרדיט, גם לא תיתן גולים, יש קרדיט, וצריך להגיד, שועה ואצילי יודעים לפרגן. נכון. וזה לא מובן מאליו. שועה חבר מאוד מאוד קרוב של שון וייסמן. נכון, היום בחיפה. וזה חשוב, מאוד חשוב, כי הוא גם מגיע בפרופיל של כוכב, ושני אלה, כל אחד מהם הוא כוכב בפני עצמו, ולראות את הסינרגיה שנהיה ביניהם, מדהים. אגב, שאלה כאילו תהיה שעלתה לי לגבי טקטית. אני לא אומר שזה לא יעבוד, בסוף גם אמרו שאצילי, שועה ומיכה לא יעבוד, ועבד. אבל כאילו אני אומר, אצילי, שועה ווייסמן ביחד, חסר מהירות טיפה, לא יודע, חסר לי מהירות, חסר את הקלו הזה, כי קלו מה שהיה טוב בו, שהוא ידע להשלים את השלישייה מקדימה, בזכות המשחק לחץ שלו, והטיפה דריבל. אבל זה מה שיש כן, לו. אבל וייסמן פחות דריבל, הוא קצת פחות מהיר, אני לא אומר שזה לא יעבוד, אני רואה הרבה סיבות שזה כן יעבוד, אבל כן יש בי איזשהו חשש מסוים, אתה מבין? שאלה אחרונה, כמה פעמים אתה חושב, מוטי, שהשלישייה, שועה, אצילי ווייסמן ישחקו ביחד העונה? וואי, אני חושב הרבה, אני אגיד לך למה. רגע, יפתחו בהרכב או בכללי ישחקו? יפתחו בהרכב. אני חושב שאם שון וייסמן ייכנס למשחק וישחק בטירוף, אני אומר לך, כאילו אם החידה תיפטר כמו שאנחנו רוצים, קלו לא ירד דקות. הוא לא בכיוון, אני לא, שוב, זה שחקן שלא דיברנו עליו יותר מדי, אבל חוץ ממשחק הלחץ, זה שחקן שזה מה שהוא יודע לעשות. לא נכון, יש לו דריבל טוב. די. יש לו דריבל טוב. אני בסוף אומר לך... יש לו את הדריבל הכי טוב בקבוצה היום. מצוין, אחלה, דריבל זה נהדר. מה, בתכליתיות, מה זה עושה? אני רוצה ככה... זה נתן לך הרבה, עונה שעברה. עזוב, עוז, תקשיב, אני בטוח שהמאמנים בבית"ר מסתכלים על הנתונים והם מקשיבים לזה, הם גם יודעים בדיוק מה הולך להגיד. לך בסוף לסטטיסטיקה. כמה פעמים הוא הגיע מול שער והחמיץ, לא ניצל את ההזדמנות, רגע. כמה פעמים הוא איבד את הכדור שנייה לפני הקו. הוא עושה לחץ מדהים, מדהים. זה, אגב, הדוגמה הכי יפה ללחץ המדהים שלו זה הגול נגד מכבי תל אביב. אחי, כמה גולים נתת בזכותו? כמה גולים נתת בזכותו? מצוין, אבל הוא... מול מכבי בטדי. רק בבלומפילד. אחלה, אבל זה מה יש. אבל שוב, אתם הולכים מתוך מתחקים שלמים. אבל זה התעלויות במשחקים שהם מפתח. אבל אני צריך את זה כל הזמן. אני צריך מכונה. למה באר שבע לקחה אליפות? כי הייתה קבוצתית שמנצחת כל הזמן. כל הזמן. מה שהוא רוצה להגיד זה שבסוף עם כל הכבוד ללחץ, ויש לזה הרבה כבוד, צריך גם לדעת לשלב את היעילות ואת המספרים. אגב, עוד נקודה לזה, ברגע שיביאו, אם ובאמת יצליחו, ישחררו את הוורש, יביאו זר נוסף, אם יביאו בלם, זר נוסף ובלם שלישי, הוא יהיה הבלם שפחות ישחק. אם יביאו קשר, קלו זה שמיועד להיות הזר השמיני שפחות ישחק. אגב, כן, בקבוצה כן מודעים לזה. ברשימת רכש של בית"ר, יותר דחוף להם בלם מאשר קשר, זה אני יודע בוודאות. נכון.
בהתחלה הם חשבו על קשר, וכשהם ראו את הם המשחק ראו בשבת. גם את המשחק וגם במחנה אימונים, הם הבינו בטוורקו שנכנס. אבל סתם מעניין אותי, אתה יודע, יש לי שאלה, כי נראה שאתה מעורה בדברים, כאילו, מה, לא ראו את זה שנה שעברה? כאילו, מה, צריך להגיע למחנה? כאילו, אנחנו מכירים את הבעיה הזאת, זה לא משהו שמפתיע, אבל אני מנסה להבין, כאילו, איך, שוב, אני לא ער לקבלת ההחלטות, כן, בגלל זה אני נזהר במה שאני אומר, כי בסוף, אתה יודע, יש בטח מלא אילוצים שאני לא מכיר אותם, כן? אבל אני אומר, בוא'נה, זה דברים שאתה יודע, שאתה רואה, שהם יושבים עליך. אני חושב שרצו להביא בלם ישראלי, והסתכלו על השוק ואמרו, אין לי פה אף אחד שמשדרג אותי יותר מגיל כהן או אורי דהן. וזה עוד פעם משחק של העניין של השחקנים. אומרים להם, אתם משוחררים, לכו היו מוצאים, אחי. לא, שנייה, תסתכל על מצבת הישראלים הבלמים בליגה, הבכיר ביותר ביניהם זה, אם אני לא טועה, רוטמן, שהגיע לבאר שבע שהיה על הכוונת. לא מספיק טוב. אז אני רוצה כן לענות לך על הדברים האלה. בסוף אמרו בלם שלישי. זה כן משהו שחשוב, זה כן משהו שאנחנו נוכל להביא בסוף החלון, כמו שאתה אומר, ישראלי פספסו את רוטמן, כן רצו אותו, אבל זה לא בסכומים שביתר היו מוכנים להציע, כן ידעו על הדבר הזה, אבל אמרו, יש לי דברים שהם חשובים לי להרכב, יש לי דברים ששון וייסמן, אם אני לא אקח אותו עכשיו, והגדולות, מה שנקרא, התעוררו, הם יציעו לו סכומים יותר גדולים, ברגע שהם יתארגנו על החלוצים שלהם, לא יודע, סטוריות פתאום יעזוב את חיפה והכל, מבחינת שאר הדברים, תומר יוספי נלחמו על זה מול באר שבע והוא בחר בנו, כן היה פה קרבות שכאילו רצו לסגור את ההרכב או את הדברים היותר דחופים, בלם שלישי אמרו אוקיי רגע נראה במחנה אימונים איך ליאל דרי, איך גיל כהן, דרי אגב לא רע, הוא יכול להיות בלם שלישי מעולה, זה בדיוק מה שאמרו, אמרו בוא נראה את הביטחון, בוא נראה גם איך השחקנים, אבל אם רוצים להביא בלם הוא יהיה רביעי, לא אבל בשבת הוא היה בסדר גמור, אגב יש שחקן שאנחנו לא מדברים עליו פה בכלל, והוא ממשיך את הסוף העונה שלו, גם במשחק הזה הוא יחסית פחות טוב, שאנחנו בונים על זה, זיו בן שימול, כן, אנחנו לא ראינו אותו במגרש, אנחנו כמעט לא דיברנו עליו פה, אבל אני חושב שהוא גם, הוא היה דווקא, הוא ממשיך כאילו את המשחקים האחרונים מהעונה שעברה, שהוא לא מצליח, לא יודע, מה קורה איתו. הוא יש לו את התסמונת של העונה השנייה, שפתאום אתה מגיע עם לחץ, גם נתנו לו את סרט הקפטן, זה ממש שם עליו זרקור, הוא רצה לבעוט את הפנדל, ואלמוג החליט שווייסמן יבעט, לדעתי, אם הוא היה מחטיא את הפנדל במהלך המשחק, זה בכלל היה הורס אותו. צריך לעבוד איתו, במשחק, אגב, טוב שהוא לא בא. צריך לעבוד איתו הרבה גם מנטלית, גם יכול להיות שהוא לא צריך לפתוח כל הזמן, כאילו יכול להיות שזה עוד פעם מוקדם מדי, למרות שהוא היה טוב שנה שעברה, צריך אולי עדיין לשלב אותו כאילו שחקן שעולה מהנוער, אלמוג צריך לתת על זה את הדעת, תסמונת העונה השנייה, זה קורה, זה קרה ליונה, זה קרה לירין, זה קורה. אבל הוא סיים את העונה, כאילו הוא היה לו עונה מאוד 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 טובה, ודווקא הסיומת שלו הייתה, כאילו ממשיך, זה מבחן מאוד גדול למערכת בית"ר ירושלים, שלא יקרה מה שקרה עם ירין לוי, שקרה עם ועדי יונה, ואני מקווה מאוד שיצלחו את זה. כמה מילים על לרנקה? זהו, קודם כל יש לי סטטיסטיקה אירופית, גם על ביתר וגם על לרנקה, באמת נתונים פורטים גם... על ביתר זה מסתכם זה בדיוק, אז על ביתר לא הרבה דברים טובים, העליתי את זה גם בעמוד, אני אתן פה כמה, ככה אני אעשה לכם אפילו כזה טריוויה כזאת שתנחשו. סתם נתונים על לרנקה, קודם כל... צריך לעשות הבדל בין מה שהם היו עד השנה, ומה שהם 100 שנה. נכון, קודם כל, קבוצה שעברה סוג של מהפכה בקיץ, מאמן חדש, מאורו קמורנזי, ששיחק ביובנטוס, נכון? היה מנבחרת איטליה בשחייה ב-2006, אימן את הנורטוזיס בשתי קדנציות, שנה שעברה הם היו בתחתית, הוא סיים איתם בראשות פלייאוף תחתון, לא ספגו הרבה תחתיו, האמת שזה קשה מאוד לדעת איך הם יבואו, כי מצד אחד לרנקה כאילו של עונה שעברה קבוצה שהגיעה עד שמינית גמר קונפרנס ליג, היא מאמן אחר, שיטה אחרת, פתאום בא מאמן חדש, שחקנים חלק מהם השתנו, אתה לא יודע כל כך למה להתכונן, אני קצת ראיתי עניין של קרוסים לחלוץ שלהם בית הבוסני, שהם גם, אם אתם רוצים נתונים, הם פעם שעברה נתת לנו נתונים טובים על ריגה. על ריגה, כן, על הנייחים, אני אומר שגם עכשיו נייחים יהיה פה סיפור, כאילו... הם גם אוהבים לשחק 3-4-3, זה הרכב מאוד טוב. לא, 3-4-3 זה המאמן. אז עכשיו אני אומר, יכול להיות שבקבוצה החדשה, הוא כן ישחק עם רביעייה פתאום, כדי לתת יותר ביטוי לכנפיים, נגיד, יש להם את איבנוביץ', ג'ורג'י איבנוביץ' דומה לאיבנוביץ', בכנף שמאל, וייתן להם יותר ביטוי, מאוד קשה, קשה להתכונן, אבל עניין של נייחים, של הגבעות לחלוץ שלהם בית הבוסני, שגבוה מאוד, המגן הימני שלהם, מקפולו, אני רואה אותו הרבה פעמים, עושה ספרינטים, מזכיר את קונטה קצת,
שהיה עושה ספרינטים קדימה, אבל הוא אפילו לא עושה את זה על הקו, יותר בהאף ספייס, זה משהו שאוכל, אולי יכול לעבוד לטובתנו אם נתפוס אותם לא מוכנים. סתם, נתונים סטטיסטיים של לרנקה באירופה. ב-20 מפגשים שבהם לרנקה ניצחה במשחק הבית באופן כללי, היה להם נגיד 20 מפגשים, yani משחק בגומלין, ב-20 מפגשים שהם ניצחו במשחק הבית, ב-19 מתוכם הם עברו לשלב הבא. רק באחד מהם הם לא עברו. נגד מי זה היה? מכבי חיפה בטח. לא, מכבי חיפה הם בקשו בשלב בתים של ליגה אירופית ב-2011-2012. אנחנו היה לנו מולם? אנחנו לא. אבל התשובה הזאת היא קבוצה ישראלית אחרת. מי יודע, יש באר שבע? לא. בני סכנין כזה. מכבי נתניה. מכבי פתח תקווה? פתח תקווה ב-2004-2005, תקשיבו טוב, ניצחו 3-0, במשחק הראשון הפסידו 4-0 בגומלין. אני זוכר את זה. בעונה שאז הם הפכו גם בפרטיזן. עם זה, עם עומר גולן. אלמוג בוזגלו, לא? לא, זה היום בעצם... זה בני יהודה נגד... נכון, נגד זנית. גם היה שם משחק מטורף. אבל... כן, אבל הם ניצחו 1-0 והם לא עברו. בני יהודה. עכשיו, בואו נלך לעוד נתון מעניין. עכשיו, אני הלכתי לא על משחק בית שלהם, אלא על משחק ראשון בבית ומשחק שני בחוץ. זאת אומרת, כאילו אותה סצנר כמו שאנחנו מקבלים היום. מתוך 14 מפגשים שהיא התחילה בבית וסיימה בחוץ, היא עברה ב10 מתוכם. 71.4%, כשזה הפוך, היא עברה רק ב-64.7%, כלומר, זה שהיא מתחילה בבית מסיימת בחוץ, זה טיפה יותר טוב להם. אחרי זה אני אשאל אתכם מה עדיף מבחינת ביתר. מה עוד? אוקיי, ב10 מפגשים שהם ניצחו בבית במשחק הראשון, הם עלו ב9. זאת אומרת, אם אנחנו מפסידים שם, על פניו הסתברות של 90% שאנחנו לא עוברים. כי הפעם היחידה שהיא זה היה מול פתח תקווה. ושוב, סייג את זה. כי הם עשו מהפכה רצינית. לא, אני מדבר כל ההיסטוריה. אז אני אומר, הם היו קבוצה יותר חזקה ממה שהם באים הפעם. לגמרי. נכון או לא? שנה שעברה, קבוצה שהגיעה לשמינית גמר, ספגו גם רק גול אחד בשלב ליגה עצמו. גול אחד דקה 90 ונגד הקן, לדעתי. אבל, אוקיי. בארבעת המפגשים האחרים שהיא לא ניצחה במשחק הבית, הראשון מתוך 2, היא הודחה. זאת אומרת, טקו, סטש ניצחון שלנו, על פניו, מגדיל את הסיכויים שלנו לעבור. תמיד. פגשו 2 יריבות ישראליות, בשלבי מוקדמות, אני מדבר רק נטו מוקדמות. מכבי תל אביב ומכבי פתח תקווה, מול שתיהן היא הודחה. הודחה פעמיים מול יריבות לא מדורגות, וזה קרה בדיוק בשנתיים האחרונות. מול פאקשי הנורווגית, בסיבוב השני בקונפרנס ליג 24-25, אותו סיבוב שאנחנו היום, ובפלייאוף הליגה האירופית, עונה שעברה, נגד אסקה ברן הנורווגית, שממנו הם נפלו לקונפרנס ליג ומסו את העונה הזאת. עשו 4 פעמים שלבי בתים ליגה, משהו שאנחנו רק חולמים עליו. אגב, את קריסטל פלאס, הם ניצחו בשלב ליגה, 1-0 בחוץ. וואו. שזה, כן, אבל לא פעם, זה קבוצה שונה, אנחנו מסתייגים, זה קבוצה שונה. בואו נעבור לביתר אם אתם רוצים, נעשה את זה זריז. היידה. מה לדעתכם יותר, איפה הסטטיסטיקה שלנו יותר טובה לדעתכם? שאנחנו מתחילים בבית ומסיימים בחוץ, או שאנחנו מתחילים בחוץ ומסיימים בבית? מתי שחקנו בבית בכלל, אחי? שאלה. מה לדעתכם? לא, כי הבית הוא לא באמת בית תמיד. לא, אני מדבר בכללי, כולל רומניה, כולל טדי. נראה לי שעדיף לנו בחוץ. עדיף להתחיל בחוץ לדעתי. אתם צודקים, עוד פעם, הסטטיסטיקה לא טובה לשני הצדדים, אבל בחוץ הסטטיסטיקה שלנו, כשאנחנו מתחילים בחוץ, זה 43.7% לעבור, כשאנחנו מתחילים בבית, זה רק 30.8% שאנחנו עוברים. אוקיי, עכשיו, מבחינת משחקי חוץ ראשונים, בשניים שניצחנו, היו רק 2 שניצחנו בהיסטוריה, עברנו בשניהם לשלב הבא, אוקיי? ובשישה שעשינו טקו עברנו ב4 מתוכם, זאת אומרת, ב8 מפגשים שבהם לא הפסדנו במשחק הראשון בחוץ, עברנו ב6, 75%. יפה. זאת אומרת, אתה מבין פה שאם אנחנו עושים לפחות טקו, זה כבר מעלה את הסיכויים, עברנו פעם אחת רק יריבה מדורגת בהיסטוריה. פה נכנס עניין הקהל גם. שביתר מרגישים בבית, זה דוחף אותם. כן, במיוחד אחרי תוצאה טובה בחוץ. עברנו רק פעם אחת יריבה מדורגת, כולנו זוכרים, זו הייתה יריבה קפריסאית, אומוניה ניקוסיה, בסיבוב המקדמות השני של הליגה האירופית, גם בזכות שערי חוץ, זה היה כזה, ניצחנו 1-0 בבית עם אבוחצירא, 3-2 בחוץ שפלורסקו שם החתים מקרן, איכשהו פספס את הכדור עם קליימן עם היציאה שלו, אז היה. הצלם. כן, הישג השיא זה הפלייאוף ליגה האירופית מול סנט אתיין באותה עונה.
שמע, לא אשכח את דין מורי שם עם השטויות וואי, שלו. זה עוזרה לי. כן. אני רוצה להגיד לך רגע איזה זווית שאני חושב שהיא חשובה מאוד, ואני חושב שביתר צריכה לדרוש מהשחקנים לעשות הכל, כולל הכל, כדי להפיל שלב, ולא רק בהיבט הכבוד והמשחק, אלא יש כאן עניין תקציבי, כסף מאוד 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 חשוב. אנחנו מדברים על כמעט 3.2 מיליון יורו, שזה כמעט חצי מהתקציב שחקנים שלנו. זה 400,000 יורו לכל ניצחון אם אתה משתתף, זה 133,000 לטקו. זה קמפיין שיכול להביא לנו באזור כמה מיליונים? בין 4 ל-6 מיליון יורו. אם אתם שואלים אותי, אני חושב, הרבה לא יבינו את מה שאני הולך להגיד עכשיו, אבל אני מבחינתי, להפיל לשלב הבא, באמת הרבה יותר חשובה לי מהאליפות, כמה שזה נשמע, כי בסוף אני רוצה לייצר את הכסף הזה, שיקח אותי לכל שנה וכל שנה, וכל שנה ייתן לי בלונגרן להתחרות באליפויות, וזה קריטי וזה מהותי, ואני באמת מאוד מקווה שביתר תעבור לשלב הבא ותביא את הכסף הזה, כי בסוף צריך לשלם לשחקנים. הקטע שעם אליפות, נגיד אתה עושה עכשיו שלב ליגה, יהיה לך יותר קשה לזכות באליפות, ואם אתה זוכה באליפות, לעלות לשלב ליגה יותר קל, אז זה כאילו... כן, אבל אני עדיין אם אני אבסס את עצמי כל שנה באירופה עכשיו, כמו שאני עושה במשך 3-4 שנים, ואני אגיע למפעל עצמו ואביא את הכסף, זה ייצור לי יתרון אדיר להם, שזה מה שנקרא בעולם ההשקעות ריבית דריבית, אתה מבין? אני כאילו מוותר רגע על המטרה האמיתית שלי בטווח הקצר, כדי להביא אותה בטווח הארוך, כי צריך כסף, ותשמע, ביתר בתקציב של 60 מיליון שקל, אין כבר חובות לקבוצה, אברמוב אמר את זה, זהו, אמר שביתר יודעת להתנהל מעצמה, תחשוב שתביא עוד על זה כסף, אתה כבר תוכל לתת פייט לגדולות, בעוד עונה, 2, 3, זה אסור רק לחשוב על העונה. לא, גם זה גם, באופן כללי, זה לא צריך לבוא אחד על חשבון השני. אני רוצה גם שלב אירופית, ואני רוצה גם להיאבק על אליפות. מכבי תל אביב, נכון, זה קשה. הצמיחה קצרה, זוכר. נכון. ודיברנו עכשיו שעה על העומק שלנו. אבל אם יהיה כסף, אז באופן עקרוני אפשר גם להביא עומק. נכון, זה ביצת ותרנגולת. אז רגע, תפרידו. קודם כל, ברגע שאין בית שאתה מארח בו בארץ, קשה. קודם כל, לא רק שזה קשה, זה לא שווה את זה. סבבה, מקבל הכנסות והכל, אבל זה יותר הורס לך מאשר עוזר לך. אז נכון להגיע לשלב הפלייאוף לדעתי חייב. אמנם אנחנו צריכים לעבור לרנקה, אחרי זה אוסטריה וינה, השם יודע איך נעבור. אבל לדעתי זה משהו שבאמת חייב. אליפות, כרגע במצב שלנו לדעתי יותר חשוב, כי גם שנה אחרי זה אתה תכניס יותר כסף מליגת האלופות, אחרי זה ליגה אירופאית, כרגע זה יותר משתלם לך. אבל אתה בבעיה, כל עוד גדרן ייפצוע, אתה בבעיה. אתה מסכים איתי שאם נצליח לעבור, אז האליפות תיראה הרבה יותר קרובה, כי יהיה לנו יותר כסף להשתדרג עוד יותר. אבל אתה לא רואה את זה, זה לא משהו שבהכרח... נכון, אני לא אומר... זה לא באותו רגע. אני מסכים, גם בו, גם אתה יודע, יש לנו תוכניות, ולמשחק יבוא ויהיו תוכניות משלנו. אם אתה אומר לי בכללי שלב בתים באירופה, לעומת אליפות ספציפית בשנה, יכול להיות שאני מסכים, השנה ספציפית אני לא מסכים, עוד פעם, כי אליפות תביא אותך ליגת האלופות שיביא לך יותר כסף, אליפות לא לקחת הרבה שנים, תואר זה תואר. בסבירות מה אתה תרד לקונפרנס גם. וגם עוד פעם, בגלל שאתה לא מדורג, הסיכוי שלך הוא כמעט אפסי. נכון, אבל עדיין אני חושב שזה בסוף, כמה שאני אומר, שאני מסכים איתך ב100%, שהסיכוי קשה וזה מאתגר, וכל מה שמנית עכשיו, בסוף אתה צריך את הכסף. לא יודע, אליפות זה אליפות. נכון, אליפות מביא כסף, מביא לך ליגת האלופות. אבל אחי, זו הראייה שלי תמיד בחיים אגב, אני אומר מה שהולך לאט הולך בטוח, ומה שהולך בטוח הולך רחוק, ואני חושב שביתר נמצאת בשלוש עונות מדהימות, וגם פירקתי את התהליך הזה יום אחד בטוויטר, במה שהיה בקרב הבלימה, לעצור רגע את הירידת ליגה, להתאפס, שלב המוכנות, ועכשיו זה שלב הפריצה בעצם, שהם כאילו, זהו, אחרי 3 שנים הם התייצבו, אני חושב שזה אין יותר כיף מלהביא אליפות, בוא, ברור לי, הכל טוב, אבל אני רוצה להביא כמה אליפויות, ולא בא לי לקחת עוד פעם אליפות אחת, ולהיעלם לעוד 20 שנה. אתה יודע גם מי הכי מסכים איתך על זה? שזה כואב לי, אני לא יודע בין כמה אתה, כן, הכרנו פה, אבל אני ראיתי כמה אליפויות של ביתר, וכל פעם זה היו 1, 2 כאלה, ועוד הפעם נעלמים ל10 שנים. די, לא רוצה. כי אין חשיבה לטווח ארוך. נכון. אז אתה יודע מי הכי מסכים איתך על זה? הבעלים שלך. יש אומרים שאפילו יצחק עיסוק של איבד את המשרה על הדבר הזה. אני תדע לך שלגבי אברמוב, אני לא מכיר אותו שוב באופן אישי, יש לנו חברים משותפים, אבל אני לא מכיר אותו באופן אישי, ואני גם אף פעם לא פגשתי אותו. אני מאוד אוהב את הסגנון הניהול שלו, באיך שהוא נראה, אני גם מבין לפעמים את הכעס של האוהדים, אבל יש המון ציטוטים שלקחתי דווקא מהרעיון שלו שנה שעברה, שאני חושב שזה מראה על איך מערכת צריכה להתנהל, ובו חברים, זה בן אדם שמחר ללאומי פרטנרס,
חתיכה בחברה שלו ב-200 מיליון שקל, ועזבו רגע את מה שקורה עכשיו, תרש, לא יודע, כן, נכון, נכון, זה לא רלוונטי, תסתכלו רגע על איך בן אדם שבא out of nowhere, מצליח לייצר מערכת, בג'פניקה, בלנדורה, מה שנקרא, שהחברה שמחה, וגם בביתר, וזה לא סתם, הוא באמת, הוא מבין את השיטה, תראו את המרקטינג של ביתר, איך נראה היום, מטורף. אבל עדיין אין חנות. בסדר, וגם זה לא משלם, המדהים והבחירה טענות חלק מהמועדון. אתה יודע, גם אני חושב שהבחירה בללכת למותג פרטי, זה לחשוב על הפניס ולא על הדולר, בסדר? אבל שוב, זו דעתי, זה מסוג הביקורות שאני יכול להביא לך על אברמוב. באופן כללי, אני חושב אין ספק. מתי יהיה לנו מותג פרטי לכרטיסים? מתי נעזוב את לאן האלה? אפשר איתם, לא יכול לראות אותם. עכשיו אתה בא להגיד מתי מותג פרטי לפודקאסט. בקרוב. סתם. ארן, אתה אוהב את הרעיונות של אברמוב לאחרונה? האמת שאברמוב מתראיין טוב. לא יודע, הוא כאילו נותן סימפתיה אליו קצת. הוא מדבר כאילו מאוד ישיר, בלי לגנוב דעת יותר מדי. בסדר, לא יודע. תשמע, אני קצת מפחיד אותי כל העניין של עולם תחתון וזה, ועוד פעם לקשר את ביתר, זה מה שמפחיד אותי. תשמע, אף אחד לא מושלם בסוף. זה חייב להיות פה משהו. לא יודע, אני לא שומע את גולדר עכשיו שהם מפוצצים לו אבל איזה... אתה לא גולדר, אחי. ואגב, אצל גולדר אני מזכיר לך שירו על המעמד מטולים, אז אני לא יודע מה כבר יותר. תשמע, על הרעיונות של אברמוב, אני חושב שכשהוא הגיע זה היה יותר, כמו שאתה אומר, אותנטי ובלי חרטות. עכשיו אני קצת מרגיש שלפעמים יש לו פה ושם דברים כאלה שהוא מנסה לערבב אותנו, אם זה מתאים לשיטה, לא מתאים לשיטה. אני רק לא מבין את עניין החובות. זה הדבר היחיד שאני לא מבין. אתה יודע מה הכי מדליק לי נורא? מה שאומרים עליו אוהדי בני יהודה. כי להגיד, אני כאילו לא אהבו אותי בגלל שהייתי ביתר, זה קצת נשמע למצחיק. זה קצת כמו להגיד שצ'יבוטה ושואה לא יכולים לשחק ביחד, אז בגלל זה לא הבאנו את צ'יבוטה. אתה מבין, זה לא... נראה כאילו אנחנו נוח לנו לשמוע ולהאמין, ובאמת לראות את הטוב, וכמו שאתה אומר, אותנטיות, ואנחנו אוהבים את הכנות הזאת, והוא גם לא חושב לפני שהוא מגיב, הוא פשוט יורה את הדברים, זה אומר שברוב רובם הם אמיתיים, אבל באיזשהו מקום... כאילו יש לך תקרת זכוכית מאוד ברורה. תשמע, בסוף אם אתה עף עם למעלה גבוה על השמיים, עם הנוצות ומתקרב לשמש, אם המיסה לך אותם ואתה טס למטה, ואין שמש יותר שורפת מאוהדי בית"ר שמתהפכים עליך. כן. בסדר? לא יודע מי יודע מה זה. והמהלך הזה של הגולדן גייט עבר בשקט, וזה גם... הוא לא בדיוק עבר בשקט, הוא עבר... לא בשקט, וברגע שיש... הוא עבר בשקט, זהו. ברגע שיש לך איזשהו מחסום, או לא יודע איך שתקרא לו, וכל פעם אתה תיתן עוד טיפה, מתי שהוא יתפוצץ, אתה נתת אחת חזקה. אתה יודע מתי הוא יתפוצץ? שלא תביא את הדליברי. כמו בכל דבר. שלא תצליח. ברגע שיש הצלחה, זה קצת מושק. אני אומר לכם, העונה הזאת היא מאוד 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 רגישה, עם כל החלומות שלנו על אליפות, כי עשינו שינוי, במקום מהותי, שזה נקרא עמדת המאמן, בסופו של יום זה מה שמוביל את כל הדבר הזה, וזה שינוי שיכול להיות שהוא יהיה מבורך, אני לא אומר שלא, כן? והכי בכיף בעולם, והלוואי ואלמוג יצליח, ואני, כאילו, אתה יודע, זה הצלחה שלו, הצלחה של הקבוצה של כולנו, אבל זה משהו רגיש, ועשו הרבה מהלכים, גם בשיווק, וגם בסיפור של המנויים, וגם בסיפור של המנויים, והמנוי הזה שעלה עכשיו ל5,000 שקל שם במערבי, נכון? זה האירוע הזה, תשמע, אני מכיר, אני שומע את האנשים, אבל אם תביא אליפות, אתה תמשיך, או מקום שני, או גביע, או לא משנה, עונה מרגשת. זה לא בהכרח התואר, זה כמו שכשרואים שיש ניהול טוב, וכמו שאתה אומר, אני משלם על משהו, אבל אני מקבל תמורה, וגם בעיקר שאנחנו, אני רוצה להגיד את זה על אוהדי בית"ר, שכל הזמן מנסים כאילו לצייר שאפשר לעבוד עליהם, ושהם מטומטמים, הם מבינים טוב מאוד, וברגע שאוהדי בית"ר רואים שמישהו מחרטט אותם, הם שורפים אותו ברגע, וכל עוד אברמוב מצליח לשמור ולהיות אמין, לפעמים הוא טיפה סוטה מהדרך, אבל ברוב הזמן סומכים עליו. זה הקרדיט שהוא מקבל. הוא איש חכם, תראה איך הוא מצליח לנהל את הארגון. הוא איש חכם, אבל יש לו טעויות. הוא יש לו ההישג הכי מדהים שלנו לקבל. זה שהוא הצליח להפוך את הקהל של בית"ר לקהל שהוא מכניס, ובעצם שנות אפילו קצת את התרבות של הצריכה של אוהדי בית"ר. וללכד את לפמיליה אליו, זה האירוע המשמעותי. זה משהו שאתה יודע, הקהל של בית"ר כל כך כזה, לא קונים מנויים, אנחנו רוצים לשבת פה, בסוף זה, הוא מצליח, כן, הוא מצליח לשנות את זה. כן, כן. עוז, אתה רוצה עוד כמה מילים לגבי לרנקה? כן. הנה, אגב, מבחינת מערך... מתקרבים לסיום.
כן, מבחינת מערך, אני מסתכל פה גם נגד אייקס וגם נגד הפועל לימסול, הוא משחק 4-1-4-1, זאת אומרת, הוא כן, לדעתי, ישנה את המערך מהשלושה בלמים שהוא היה משחק לפני זה, ויותר מתאים את זה גם לסגל שיש לו יחסית בלרנקה, ביחד עם הרכשים שהוא הביא. כמה שחקנים, יש להם את איבנוביץ' שדיברתי עליו, כנף שמאל, לפי סוף הסקור, הוא השחקן עם הכי הרבה דריבלים מוצלחים בליגה הקפריסאית, בעונה שעברה, עם 4 דריבלים בערך למשחק. יש להם את החלוץ הבוסני שאמרתי בייש, יש לו עבר באיטליה, בעיקר בליגה השנייה, בטורקיה גם, חלוץ גבוה, פיזי רגל שמאל. שמות שאנחנו צריכים לזהר מהם. כן, אז 2 שמות, יש להם גם את מיליצ'ביץ' הבעלן, נתן 13 שערים עונה שעברה, 11 מתוכם בפנדלים. זאת אומרת, גם פנדלים, זה נייחים בסוף, אז אנחנו מדברים נייחים, גם פנדלים, עניין של עברות ברחבה. זהו, רציתי להגיד לגבי הקרוסים, מבחינת פוזיישן, עוד פעם, זה מאמן אחר היה, אבל שנה שעברה הם החזיקו מקום שני הכי הרבה בכדור בליגה, אחרי פאפוס. לא, בכדורים ארוכים, סיימו מקום ראשון בממוצע למשחק. זאת אומרת, יכול להיות שהבלמים שלהם, מיליצ'ביץ', ון דה הורן, שהם הביאו גם בלם ששחק בסוונזי בעבר, הגיע מאוטרחט אם אני לא טועה. הם משחקים על כדורים ארוכים, גם לחלוץ הגבוה, גם לכנפיים. מה עוד? קרוסים מדויקים גם, הם היו מקום שני, בממוצע למשחק בעונה שעברה. לדעתי הוא ינסה לשמר יחסית את הסגנון שהיה בעונה שעברה, כי זו קבוצה שהוא רק עכשיו מתחיל לאמן אותה, מאמין שהוא משאיר איזשהם יסודות לפחות להתחלה. מצד אחד זה יכול לבוא טוב לנו, קבוצה עוד לא מתואמת, קבוצה חדשה, מאמן חדש, מצד שני קשה להתכונן. אז לא יודע, אני חושב שפה גם בגלל הצום, שאנחנו, יהיה לנו יותר קשה וצריך לשתף יותר את הזרים כנראה, צריך לשחק פה גם התוצאה. משהו שאלמוג כהן לא תמיד עושה, אתה יודע, אנחנו אוהבים את הכדורגל, אתה יודע, הפתקנית, כן, כמה שיותר גולים, מקסימום נספוג. פה אולי, אתה יודע, טקו, להעביר את החל לבוקרסט, כבר לא נהיה בצום, יכול להיות לא רע בכלל. אני יש לי בעיה עם הגישה הזאת, אני חייב להגיד לך, כי תמיד היא נגמרת לא טוב. גם ארגנטינה אתמול בא לשחק, זה לא נגמר, זה נגמר. לא, אבל פה יש פערי רמות. פה ספרד זה... עזוב, זה תלוי רק בנו. או שאתה בא לשחק מההתחלה ולשרוף את המגרש, הטקטי הזה... לא, אני לא אומר לבוא בונקר, אני אומר, תראות, תלחץ, המשחק טקטי הזה אף פעם לא, אף פעם. נכון, יש דקות, אני יכול להגיד לך שאם תוביל אחד על דרך אחורה, תניע, השאלה כמה אתה לוקח את הסיכון בלחץ הגבוה. בדיוק. כי כשהקו הגנה הוא מאוד גבוה, אתה מאוד מאוד חסר. נכון, זה כמו עסקה ממונפת. אני לא רוצה שישנה את השיטת משחק שלו וילך לבונקר, זה בטוח, זה כמו שאמרת, לא יעבוד, יפה. לא, חלילה. אבל חשוב להיות באירופה יותר חכם, להיות סבלני גם, אם צריך, אתה יודע, לבזבז את הזמן, תבזבז את הזמן, תרחיק כדורים גם כשצריך, לא בכוח ללחוץ, לבוא מאוד שקולים, אירופה זה עניין של לשחק על תוצאה. ההגנה הכי טובה זה התקפה. בסדר? תקוף אחי, תקוף, לך תנצח ותאמין. מצד שני, עוד פעם, גם יש את העניין של הצום, אז ללחוץ ככה כמו, יהיה יותר קשה. אני סומך על אלמוג שעשו הכנה טובה, ובעזרת השם נביא תוצאה טובה. מה אתם חושבים שאלמוג יחזיק מעמד בתפקיד הזה? במערכת הוא יישאר, כך או ככה. מאוד תלוי בתוצאות בהתחלה כבר. אתה רואה איך כולם מאססים, כי מה זה יכול להשתנות? זה יכול להיות שהוא יאהב את זה והכל יהיה טוב והוא ימשיך. יכול להיות שהכל יהיה טוב. מה ההרגשה שלך? ההרגשה שלי שהוא רוצה את זה. הוא רוצה... וזה ילך. כן, וזה ילך. וזה הפחד שלי גם, שזה ילך טוב מדי והוא יעזור אותנו. לדעתי הוא יסיים את העונה בתור מאמן. לא יודע, לא נראה לי, אני לא רואה אותו מפוטר ושמים את משה אוחאי, לא יודע, לא רואה את זה קורה. הוא ימשיך עד לסיום העונה לפחות. אני חושב שהוא יהיה מאמן מצוין, אפשר לראות את זה בכדורגל שהיה בשבת. אני חושב ששוב, המבחן האמיתי שלו, זה לא באיזה רמת כדורגל אנחנו נראה, זה באיך הוא ילכד את חדר ההלבשה. והדוגמה הזאת שדיברתי מקודם, שאולי זה הדברים הקטנים, שבסוף עושים את כל העניינים, את כל הפוליטיקות בתוך חדרי ההלבשה, בתור מישהו שכל חייו גדל, גם בחדר ההלבשה של הפועל ירושלים, וגם בית"ר ירושלים, ומכיר איך השחקנים מתנהלים ומדברים וכו' וכו' וכו'. אני חושב שזה האתגר המרכזי שלו, והוא צריך לייצר שם שקט ואהבה וחיבור, ואז כאילו אנחנו באמת נראה קבוצה, וואו, אני אומר לכם, כל מה שאמרתי, לרגע אני לא פסימי או משהו חלילה שקר, אני מאוד אופטימי, אני רק אומר, אלה הסיכונים שלי, בוא ננהל אותם מראש, כדי שנגיע למטרה. אני אגיד לך גם למה יש סיכוי גבוה יותר שהוא ימשיך, כי אם הוא לא ימשיך בתור מאמן ויחזור להיות מנהל, מי שיחליף אותו זה יהיה או משה אוחיון או אבירם ברוכיאן, לא יביאו מאמן, בטח שלא בשכר גבוה, לא ברק בכר ולא קוז'וך, אני לא רואה מאמן אחר שיבוא, אז כל עוד העוזרים מאמנים זה משה אוחיון וברוכיאן,
לדעתי הוא ימשיך. לא יפתיע אותי אם אנחנו מדי פעם נראה אותם במקומו. אותם רגע הוא רגע הולך לשבת בספסל, הם עומדים, נותנים הוראות, הם יכול להיות שגם הם יתראיינו, אני לא פוסל את זה, אבל השנה הוא יהיה בפרונט. אז בסוף יש לו מטרה אחת, אליפות, תעמוד בה. הוא גם אמר את זה. נכון, הוא אמר את זה גם. יפה, הוא לא פחד להגיד את זה אגב. שזה עם יצחקי, כל פעם היינו אומרים, למה אתה לא אומר, למה אתה לא מתבטא? מביא אליפות, הוא יכול לחזור להיות מנהל מקצועי. כן, אבל זה לא אותו דבר כמו שנה שעברה, לעומת השנה זה שונה. אני חושב שגם אם יצחקי היה מאמן שנה, הוא אומר שהולכים לאליפות, כי זה obvious אחרי העונה שעברה. עונה שעברה, כן, היית צריך לשמור על להגיד צביעות. תוך כדי. כי בעונה הקודמת, ברגע שדיברת, קרסת, כן? לא, הוא דווקא לא דיבר יצחקי, זה העניין, יצחקי בחיים לא דיבר. לפני. ב-24-25, אבל הוא לא דיבר. הוא לא, אבל ברגע שהתחילו הדיבורים, אבל אין מה לעשות, זה אבל קהל. אני חושב שזה היה נכון, האסטרטגיה הזאת הייתה נכונה לעונה שעברה, העונה צריך להגיד בפה גלוי. אנחנו בית"ר ירושלים, הקבוצה המרגשת של המדינה. החבר'ה, אתם יודעים שהמדינה בטירוף, כאילו כל מקום שאתה הולך, דברו אותך בית"ר. זה כאילו, אתה רואה כשבית"ר חזרה לטופ, כל השמחה של הכדורגל הישראלי חזר, גם החברים שלי, שהם מועדים של קבוצות אחרות, הם כולם מבינים את זה. אגב, תראו, אני תמיד אומר את זה, גם לאשתי וזה, כל שחקן עבר ששיחק בביתר ושואלים אותו ברעיונות האלה, מה המקום הכי מטורף ששיחקת בזה, הוא אומר לך טדי. אין שחקן, באמת, כולם לכו תעברו על כל הטיקטוק, תקראו את כל השחקנים שמראיינים אותם, הוא אומר לך ביתר. זה משהו שאני מגיל, לא יודע, אפס בערך מרגיש את טדי, מ-92 הייתי שם בין איזה 6, שזה נפתח, זה מרגש, זה כיף, זה כיף לחזור לדבר הזה. אם מדברים על קבוצות אחרות, רצית לדבר על שחקן ספציפי. מה? על ירין לוי. ירין לוי ריגש אותי בסרטון, שלא רצה לשיר בגנות בית"ר. הוא יודע למה, כי הוא יודע שיש סיכוי גדול שיחזור אלינו גם בעתיד. לא, כי הוא באמת אוהב את בית"ר. בדיוק. כי הוא באמת אוהב את בית"ר. אני חושב שהוא מתחבר מאוד. אני חושב שהאוהדים של מכבי חיפה יצאו סופר מטומטמים, לא בקטע שאני אוהד בית"ר, כאילו מה אתם מכניסים אותו לפינה הזאת? הבחור העזיב אותו, בא לבית"ר, שיחק, פרח, הגיע לשיא הקריירה שלו, תוך שנתיים כאילו, התמודד על אליפות. אין מצב רגשית הוא לא יכול לעשות את זה. אתה יודע למה הם רצו? הם לא מקבלים את זה. כי הם ראו את הסרטונים כשאז, באימון פתיחה של בית"ר, כי צחקנו עליהם. אז הם רצו להחזיר. זה לא רלוונטי. אבל זה מה שהם רצו. אני רוצה... לא חכמים. מוטי, כמה מילים על הבחורה שלך בהרכב? וואלה, נהניתי מאוד. אני מקווה שסך הכל סיפקתי את הסחורה, ולא כמו כל מי שנתתי עליו ביקורת. ויאללה, הלוואי שהיה לי כיף ושנרוץ לאליפות ושיהיה לנו עונה מרגשת ושנבוא לפה כל שבוע ונתרגש מהכדורגל. בעזרת השם אני כן רוצה להגיד, מי שיודע לערוך סרטונים עבור הפודקאסט ורוצה לעזור לנו, אפילו באיזשהו סכום סמלי, מאוד מאוד יעזור לי, מאוד. מי שיכול שירשום לי הודעה או באינסטגרם או whatever, יש לכם את המספר שלי. זה מאוד מאוד יעזור לי, אני צריך את זה לעונה הזאת. יכול לעזור לנו מאוד. אז תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה מוטי, תודה רבה ארד, תודה לך. בר. יאללה שננצח יום חמישי. אנחנו באולפני פודקאסט סטודיו, מאחלים לבית"ר המון בהצלחה, אנחנו נהיה גם ברומניה. בעזרת השם, שצום קל גם, 9 באב. צום קל. מרים צום קל, תשמרו על עצמכם, מי שנוסע, מי שטס. נתראה מיד אחרי המשחק. יאללה בית"ר. יאללה בית"ר.